השבוע שנקרא בעזרת השם פרשת בלק שנת תשפ"ג, נקדיש את השיעור לרפואת רפאל שלמה בן שמחה ולרפואת ישי בן מרים בתור שאר חולי ישראל. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת בלק שנת תשפ"ג, פותחת הפרשה וירא בלק בן ציפור. בגלל הפתיחה וירא בלק בן ציפור נקראת הפרשה הבאה עלינו לטובה בשם פרשת בלק. בספר שנקרא ברכת אברהם הוא שאל שאלה, והשאלה היא מתבקשת. בסך הכל יש לנו חמש פרשיות בתורה שנקראו על שמם של אנשים. הפרשה הראשונה בחומש בראשית היא פרשת נוח. הפרשה השנייה בחומש שמות היא פרשת יתרו. ויש לנו כאן בפרשת השבוע, בחומש הזה, בחומש במדבר, יש לנו שלוש פרשיות שנקראו על שמות אנשים. האחד קורח, שבת שעברה, השבת נקרא בעזרת השם פרשת בלק, והשבת אנחנו נקרא בשבת הבאה פרשת פנחס. אז היה לנו בפרשיות רצופות קורח, אמנם היה לנו הפסקה של חוקת באמצע, אבל מקורח עברנו לבלק ולפנחס. בסך הכל מתוך 53 פרשיות בתורה, יש לנו חמש פרשיות שנקראו על שמותיהם של אנשים. החריג מביניהם הוא דווקא בלק, הוא החריג מביניהם. וזאת למה? בגלל שבלק היה גוי. גם אם תאמר שנוח, אבל נוח יש לנו שם המצוות בני נוח, נוח התורה מעידה עליו, נוח היא צדיק תמים, היה בדורותיו. יתרו, אם תאמר שיתרו נבנה לפני מתן תורה עוד, אבל יתרו התגייר, הוא גם עשה קידוש השם גדול מאוד. בשעה שהוא נטש את כל העבודות זרות, הוא היה מומחה לענייני עבודות זרות, כמו שהוא בעצמו אמר, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם, אומרים חז"ל שאין לך עבודה זרה אחת שלא עבד אותה בלעם, סליחה, הוא לא עבד אותה יתרו. אז הוא שלט בכל העבודות זרות שבעולם, הוא נטש את הכל ודבק בעם ישראל, היה בזה קידוש השם גדול מאוד. אז לכן הוא זכה לפרשה על שמו, ועוד איזה פרשה? פרשה של קבלת התורה. הפרשה הבאה קורח, אמנם קורח עשה מחלוקת בעם ישראל, אבל כידוע לכולם, קורח היה מטועני אהרון היה, ועל פי ארי הקדוש הוא עתיד להיות אדם גדול, כמו שנאמר, צדיק כתמר יפרח, כותב הזוהר, סופי תיבות, כותב הארי הקדוש, עתיד להיות, לא פחות ולא יותר, עתיד להיות כהן גדול, כך הוא כותב, או לוי גדול, לפי גרסה אחרת. אז השם שלו קורח, אדם גדול מאוד, גם הוא זכה לחזק את האמונה בתוירס מוישה רבינו. עד היום הם צועקים מוישה אמס ותוירוסו אמס, אז הם אלה גם התקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם על ידי זה. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן יקרא בשבוע הבא בעזרת השם, השיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנו את קינתי בתוכם, אז זכה לפרשה על שמו. השאלה, מה זכה בלק? מה יש לבלק פרשה על שמו? גוי, שהזמין את בלעם לבוא לקלל את ישראל, ואיזה נס שעשה איתנו הקדוש ברוך הוא, כמו שנקרא בעזרת השם, בהפטרה בפרשת השבוע, שנקרא בעזרת השם שבת זו, פסוקים בספר מיכה, אומר הנביא, עמי זכורנה, מה יעץ בלק, מלך מואב, ומענה אותו בלעם בן באור, מן השיטים ועד הגלגל, למען דעת צדקות השם. פירוש הדבר, איזה נס, שכל אותם ימים הקדוש ברוך הוא לא כעס, כך כתוב בדברי רבותינו, בגמרא, במסכת ברכות. אז איזה נס הקדוש ברוך הוא עשה איתנו, והציל אותנו מבלעם ובלק שרצו לחלות את עם ישראל. אחרי שאתה קורא את הדברים האלה, אתה מיד שואל את עצמך, אז מה זכה האדם הזה שיש לו פרשה על שמו, מה מונח כאן? כדי להבין את הדברים, רק נאמר תירוץ אחד בסייעתא דשמיא. חז"ל בגמרא במסכת סוטה בדף מ"ז, אומרים חז"ל, בשכר 42 קורבנות שהקריב בלק מלך מואב על המזבח, זכה ויצא ממנו רות המואביה. ידוע על כולם ששלוש פעמים הוא הקים מזבחות, ועל כל פעם, על כל מקום ומקום, הקריב על פר ועיל במזבח. אם יש שבעה מזבחות ועל כל אחד מקריבים פר ועיל, אז כמה מקריבים בכל פעם?
14 קורבנות בכל פעם, 14 כפול 3 פעמים, 3 פעמים נתן ביחד המספר 42. אומרת הגמרא, בשכר 42 קורבנות שהקריב בלק מלך מואב על המזבח, זכה ויצא ממנו רות המואביה. במרות המואביה נולד שלמה המלך, שעליו נאמר, אלף עולות יעלה שלמה. אז הוא העלה אלף עולות על המזבח, בשכר 42 קורבנות, הוא זכה שיצא ממנו רות המואביה, ורות הכידוע כולם הייתה ממואב, היא הייתה נכדה של עגלון, אז הכל מתחבר למשפחה הזאת של מואב ולבלק, שהיה נחשב מלך שלהם. לכן הוא זכה שיצא ממנו מלך המשיח לבסוף. אם ככה, אדם כזה שזכה שיצא ממנו מלך המשיח, ראוי שפרשה אחת תהיה על שמו. ולכן כותב הספר ברכת אברום, לכן זכה שיש מתוך החמש פרשיות שיש לנו, זכה שהפרשה הזאת נקראת על שמו. דבר נוסף, כותבים המפרשים, שעיקר מה שבאמת בלק ביקש לבוא ולקלל את ישראל, זה בגלל שהוא ראה, היה לו מראה, אנחנו תכף נראה, חז"ל הקדושים אומרים, שבלק היה יותר חזק בקוסמויות וכישופים, הרבה יותר חזק מבלעם, כך כתוב בחז"ל הקדושים, ולכן הוא ראה, כתוב וירא בלק, מה הוא ראה? כתוב שהוא ראה במין מרכבה של טומאה, כמו שכתוב, וישקף אבימלך בעד החלון, במה הוא השקיף, הייתה לו איזו השקפה של טומאה כזאת, ומזה הוא ראה וראה כל מיני דברים, מלבד מה שהיה לו ציפור, אבל הייתה לו ראייה. וירא בלק בן ציפור, מה הוא ראה? ויגר מואב מפני העם מאוד כי רבו. אז כתוב במפרשים כי רבו, הוא ראה שבאמת עתידה לצאת ממנו רות המואביה. והכתוב בחתם סופר שהנישואים של רות המואביה עם בועז היה בליל 17 בתמוז. זה הזמן שבו נישאו רות ובועז, זה היה יום החתונה. ולכן ברוב השנים פרשת בלק היא באה לפני 17 בתמוז. כי 17 בתמוז זה יום הנישואים שלהם. וזה מה שהוא כתוב בפסוק, והיה גם מפני העם מאוד, מה הוא נבל כל כך? כי רב הוא ראה שעתיד לצאת ממנו רות ובועז, ומהם יצא דוד מלכה משיחה, ומהם תצא לשבת המשיח, והמשיח עתיד להכניע את כל אומות העולם תחת הקדוש ברוך הוא, ולכן מזה הוא פחד, זה מה שעתיד להיות. ויות והוא פחד, כותבים המפרשים, כל המלחמה שלו הייתה בכללות האלה, הייתה כדי להכניע שלא יצא ממנו דוד המלך ושלא יצא מלך המשיח. אז מה הוא עשה? הכין שבעה מזבחות. למה דווקא שבע? מה יש בשבע? אז הרבה תירוצים נאמרו למה בשבע. אבל בחלק מהפרשים אומרים כנגד שבעת הרועים שעמדו להם לישראל. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. אז אלה השבע האלה כנגדם. ואם הוא עושה שבע פעמים ובכל מקום מקריב פר ועיל, אז שבע כפול פר ועיל יוצא לכם כמה? 14. 14 זה המספר של דוד המלך. דוד, בגימסרי 14, דלת ובדלת, נותן לך את המספר 14. יוצא שכל המלחמה שלו הייתה כדי להכניע את הכוח הזה שנמצא בו, שתמון בו, והכוח הזה שתמון בו זה הכוח שמבקש להכניע את מלך המשיח שלא יצא ממנו. וזה הייתה כל הכוונה שלו בהקרבת הקורבנות האלה. למעשה, עצם הקרבת הקורבנות האלה הביאו שיצא ממנו רות המואביה ויצא ממנו מלך המשיח, ולכן הוא זכה לפרשה על שמו. עד כאן הדברים שאומרים רבותינו. על הפסוק שנאמר, ויאמר אליו בלק, לך נא איתי אל מקום אחר אשר תראינו משם, אפס קצהו תראה וכולו לא תראה, וכוונו לי משם. כותב רש"י, ויקחהו שדה צופים אל ראש הפסגה, ויבן שבעה מזבחות, ויער פר ועיל במזבח. אומר רש"י, בלעם לא היה קוסם כבלק. למה? הוא אומר, פשוט בלק ראה שעתידה פרצה להיפרץ בישראל משם, ששם מת משה, כסבור ששם תחול עליהם הקללה, וזוהי הפרצה שהוא רואה. כותב רש"י הקדוש, ועל הדברים לקוחים מתוך דברי מדרש, המדרש רבה אומר, בפרשה חרפות י"ח, בלק היה בעל קסמים ובעל נחש יותר מבלעם, שהיה בלעם נמשך אחריו כסומה. בלעם מעומת בלק, בלעם היה עיוור לעומת בלק, מה שראה בלק הוא לא זכה לראות, כזה מראה טוב היה לבלק. משל למה הדבר דומה, אומרים חז"ל במדרש, לאחר שיש לו סכין ולא מכיר את הפרקים, יש לו בהמה, יש לו סכין חזקה, והוא לא יודע איפה חותכים את הבהמה, איפה הצלעות נמצאות, איפה מפרקים אותה. ויש לעומת זה, יש אחד שיש לו, יודע את הפרקים, אבל לא יודע, אין לו סכין בידיים. כך אומרים חז"ל, דומים שניהם. בלק רואה את המקומות שישראל נופלים,
ויעלהו במות בעל, הוא ראה מה שעם ישראל נופלים, ולכן הוא עשה, כך מחלקים חז"ל, את החלוקה שלהם. מה היה הכוח שלו? כותב הזוהר הקדוש, וירא בלק בן ציפור, כותב אור החיים הקדוש, וכותב הזוהר הקדוש, שהוא ראה בלק היה עובד עם כוח של כישוב שנקרא ציפור. זה הכוח שהוא עבד איתו. איך זה עבד? הזוהר, אני אקריא לכם קטע מתוך הזוהר. כותב הזוהר, שעסק שפיו בכמה מיני כישופין על ידי אותה ציפור. היה לוקח ציפור, הוא מקשקש לפניו בעשב, הוא מפריח באוויר, עושה מעשים ולוחש לחשים. ואותה ציפור הייתה באה, ואותו עשב בפיה, והייתה מצפצפת לפניו, והייתה מכניסה בכלוב, והיה מקטיר קטורת לפניה, והייתה מודיעו לו כמה דברים. הציפור הזאת הייתה אומרת לו כמה דברים. יום אחד עשה בלק מעשה כשפיו, ולקח אותה ציפור, ופרחה והלכה, והתעכבה ולא באה. והיה בלק מצטער בנפשו, שהציפור לא חזרה בחזרה, עד שהגיע, ראה שיש שלהבת אחת של אש ששטה אחריה ושורפת את כנפיה. אז ראה מה שראה, הוא פחד מלפני ישראל. כנראה, איך אומרים, הציפור חטה פגיעה ישירה כתוצאה ממבט על עם ישראל, ואז היא חזרה בחזרה ונחתה לו בחלון, אבל היא נשרפו לה כנפיה. זה היסוד הזה שנקרא ציפור. כותב גם האור החיים הקדוש כאן, הוא אומר, כי בלק מחשב גדול היה יותר מבלעם, והיה עושה כשפה בציפור אחד ששמו ידוע. יש דבר כזה שנקרא ידוע, והוא אומר, וירא בלק, ומה ראה? בציפור. והוא אומר, בן ציפור, פירוש לאותו בן ציפור, ראה בכשפיו של ציפור. ואמר תיבת בן לצד, כי הציפור היה לו לאב ולקצין, וממנו ידע את כל אשר עשה ישראל האמורי, ולא הוא צריך למגידים להודיע דבר קטן בגדול. עד כאן הדברים שכותב אור החיים הקדוש. אז המעלה שלו הייתה יותר גדולה בכישופים, והוא ידע הכל, כך מביאים לנו רבותינו באמצעות הכישופים. בא כאן בעל הטורים ואומר, וירא בלק, מה ראה? כותב בעל הטורים, ראה שעמדה חמה למוישה רבינו. הוא ראה שהשמש עמדה למשה רבינו, ומזה הוא נכנס לפחד. וכל אחד שקורא את זה שואל את עצמו, מה הפחד שנפל עליו, כיוון שהוא ראה מה שקרה, מה שמשה רבינו עצר חמה. מאיפה לומדים שמוישה רבינו עצר חמה? זו גמרא במסכת אבי דזורי, בדף חפי. תנא, אומרת הגמרא, כשם שעמדה חמה ליהושע, כך עמדה חמה גם למוישה רבינו וגם לנקדימון בן גוריון. כך מביאה הגמרא. מנהלן, עתיה אחל אחל. לומדים את המילה אחל, עושים גזרה שווה. מה גזרה שווה? כתיב אחה, אחל תת פחדך, וכתיב התם ביהושע, אחל גודלך. אז יש אחל אחל. רבי יוחנן אמר, לומדים את זה מתת, כתיב אחה, כתוב כאן בפסוק, אחל תת פחדך, וכתיב ביהושע, ביום תת השם, את האמורי. אז לומדים גזרה שווה. רב שמואל בר נחמני אמר, מגוף הדקרא, אפשר ללמוד את זה מהפסוק עצמו. מה כתוב בפסוק? אשר ישמעון שמעך ורגזו וחלו מפניך. ממה פחדו? מה רגזו? חלו מפניך. בשעה שעמד משה רבינו והעמיד חמה, מזה כולם פחדו, כי ידעו מזה כולם. וכך אומר רש"י, בפרשת דברים אומר רש"י, למד שעמדה חמה למוישה רבינו ביום מלחמת אוג, ויש אומרים ביום מלחמת שיחון, ונודע הדבר תחת כל השמיים. כולם ידעו מזה, עצרה השמש מלכת, כולם יודעים מזה. יוצא שהפחד המרכזי שהיה לבלק, על פי דברי בעל הטורים, היה מזה שעמדה השמש למוישה רבינו. לפני שאני אמשיך הלאה, אני רק רוצה לעמוד על שאלה, ולא שיש לי תשובה, אני אנסה לפחות אבל להסביר אותה. זה לא הפעם הראשונה שעמדה למוישה רבינו השמש. הפעם הראשונה שעמדה למוישה רבינו השמש הייתה בזמן מלחמת עמלק, פרשת בשלח. תפתחו בתורה, כתוב בפסוק, ויהיו ידיו אמונה עד בוא השמש. אומרים שם חז"ל שמוישה רבינו העמיד את השמש. מה קרה שם שמוישה רבינו העמיד את השמש? כתוב בחז"ל הקדושים שהעמלקים היו מכשפים, רש"י גם הביא את זה, מופיע בתנחום הפרשת בשלח, עוד כ"ח. אומר שם המדרש, וידיו אמונה עד בוא השמש, שהיו מכשפים, העמלקים היו מכשפים, היו מכשפים את השעות באסטרולוגיה. מה עשה משה? העמיד גלגל חמה ולבנה, וערבב את שעותיהם, שנאמר שמש וירח עמזבו לו. מה הוא עשה? חוץ מזה שהעמלקים היו חשפנים, חוץ מזה הוא גם היו מחשבים את השעות באסטרולוגיה, כך הוא כותב. ומה עשה משה רבינו?
אם אתה מחשב באסטרולוגיה, אתה משתמש בכוחו של שמש. עשה משה רבינו, הוא עצר את השמש מלכת. וזה מה שכתוב בחבקוק, בפרק ג' שמש וירח עמה זבולה. במדרש ילקוט שימוני, ואולי נקדים מה שכתוב בחזקוני, שהיות שהמלאקים היו מחשפים, לכן כותב החזקוני, אמר משה רבינו, אמר ליהושע, בחר לנו אנשים וצא יילחם בעמלק. מה זה בחר לנו אנשים וצא יילחם בעמלק? כותב החזקוני, אמר לו משה רבינו, תבחר את כל האנשים שנולדו באדר שני. תבחר את כל האנשים שנולדו באדר שני. מה יש באדר שני שאין קודם לכן? אדר שני הוא מעל המזל. היות ויש לנו 12 מזלות ברקיע, אז כל חודש יש לו מזל. כאן זה מעל המזל. למה זה מעל המזל? כי זה החודש ה-13, אז הוא לא נמצא במערכת המזלות. אף על פי שכולנו יודעים שהמזל היחיד שיש בו זוג זה דווקא חודש אדר, כי יש בו מזל דגים. מה שיש למזלות האחרים, אין לך ברירה אחרת. אם אתה שם מזל תאומים, אתה לא יכול להגיד אחד שיש לו תאומים. אם אתה שם שתיים, זה תאומים. אחד זה לא תאומים, אז מזל תאומים, אתה חייב לשים שתיים. אם אתה שם מזל מוזניים, אתה חייב לשים שתיים, כי אם אתה שם רק אחד, אז זה נקרא מזל מצנח הפוך. אם אתה רוצה שיהיה מוזניים, אתה חייב לשים שניים. אבל אם אתה שם השור יש לך אחד, וסרטן יש לך אחד, ודלי יש לך אחד, ובתולה יש לך אחד, הכל זה אחד, למה צריך דגים? כתוב במפרשים דגים, כי החודש הזה הוא פעמים אחד, הוא פעמים ושתיים, לכן יש לך, זאת אומרת, גם במזל יש לך שילוב של שניים. יש לך גם מזל דגים, גם כנגד אדר ראשון וגם כנגד אדר שני. ולכן, מה עשה, אמר משה רבינו ליהושע, בחר לנו אנשים, תבחר אנשים שנולדו במזל ה-13. במזל ה-13 הוא חודש אדר שני שאי אפשר לפגוע בהם. אומרים בעלי התוספות, ולפי שעמלק היו חוזים בכוכבים, בחר לו אנשים שאינם עתידים למות. עמלק, כשהוא בא להילחם, הוא בחרה בכוכבים, מי לא אמור למות? ככה אתה יודע, עמלק אלה שמסתכלים בכוכבים, יודעים דברים כאלה. ולכן משה אמר ליהושע, בחר לנו אנשים, הכוונה תבחור אנשים בריאים וחזקים שיוכלו להילחם, ויות והם בחרו אנשים שלא עתידים למות, לכן כתוב בפסוק, אומר עדה הסכנים, ויחלוש משה את עמלק ואת עמו לפי חרב. לא כתוב שהוא הרג אותם, מה זה ויחלוש? הוא כותב פשוט מאוד, אלא חתך ידיהם ורגליהם. כך כותבים בעלי התוספות שם בפרשה, פרשת בשלח. למדנו שיש להם כוח של כישופים, ומשה רבינו כדי לבבל את הכישוף, כי הכישוף עובד באמצעות שמש, אז לכן הוא אומר אי אפשר לעבוד רק אם אתה מבטל אותה. מה עשה משה רבינו? הוא העמיד את השמש. אומר המדרש, וזהו מה שנאמר בעזרת השם בשבת קודש, מזמור י"ט בתהילים, השמיים מספרים כבוד כאל, מה כתוב בפסוק הלאה? ומעשה ידיו מגיד הרקיע, ויום ליום יביע עומר וירח בלילה. שואל המדרש, מה זה יום ליום יביע עומר? מה כתוב בפסוק? יום ליום יביע עומר ולילה ללילה יחווה דעת. מה נאמר כאן? אומר המדרש, יומו של משה אמר ליומו של יהושע בן נון. איפה הם מצטרפים שני הימים האלה? אומר המדרש, פשוט מאוד, ברגע שאמר יהושע שמש בגבעון דום וירח בעמק הילון והעמיד את השמש, מאיפה היה כוח ליהושע לומר לשמש, שמש בגבעון דום וירח בעמק הילון? מאיפה יש ליהושע כוח? אם מוישה רבינו יכול להגיד כפני מוישה, כפני חמה, ופני יהושע כפני לבנה, כך כתוב בחז"ל, אז הוא יכול מקסימום להגיד ללבנה ללכת, לבוא להגיד לשמש, בבקשה, שמש בגבעון דום, מאיפה יש לך כוח? מוישה רבינו נחשב לשמש, אם מוישה רבינו נחשב לשמש, הוא יכול להגיד, אבל יהושע בן נון נקרא בשם ירח, איך הוא יכול לתת הוראות לירח? כך אומרים חז"ל. אומרים חז"ל במדרש, ומה טבען ששני ימים אלו, יום ליום יביע עומר? יום ליום יביע עומר זה יוימו של מוישה, שביסר ליוימו של יהושע. היום שמשה רבינו ביסר ליומו של יהושע, שנאמר, היום החל תת פחדך, והכן מצאנו שעמדה חמה למוישה רבינו, בשעה שעשה מלחמה עם עמלק, שנאמר וידי משה כבדים, והיו ידיו אמונה עד בוא השמש, וכי עד אותה שעה לא באה השמש. מה זה עד בוא השמש? עד בוא השמש זה משהו חדש? אומרים חז"ל כן, אלא מכאן שעמד לו השמש למוישה רבינו. וזהו, לאחר שהשמש עמדה ויהושע נלחם כנגד עמלק, והשמש עמדה עד שהוא לא הכניע את עמלק, שנאמר
ויחלוש יהושע את המלאק ואת עמו לפי חרב. ברגע שהוא החליש אותם, אז מה קרה? הוא בירך את יהושע בן נון. מה הוא בירך אותו? יום ליום יביע עומר. יהי רצון, הוא אמר לו, שכשם שהיום שלי עמדה חמה, ככה כשאתה תצווה ותאמר לשמש בגבעון דום, היא תעמוד בשבילך. יום ליום יביע עומר, היום של מוישה רבינו, בירך את היום של יהושע בן נון. עד כאן דברי המדרש בעניין הזה. טוב, כתוב בחז"ל הקדושים, מופיע בתנחומא, פרשה סחרי מויש, שבשעה שהשמש זורחת עד שהיא שוקעת, היא כל הזמן אומרת שירה. כל הזמן, מהרגע שהשמש זורחת, ממזרח שמש עד מבואו, היא כל הזמן שרה שירים לקדוש ברוך הוא השמש. ויות והשמש שרה שירים כל הזמן לקדוש ברוך הוא. לכן ברגע שיהושע בן נון אומר שמש בגבעון דום, למה שמש בגבעון דום? היה צריך לומר שמש בגבעון יעמוד. מה זה גבעון דום? מה זה דום? ידוע לכולם שדום זה מלשון דממה, וידום אהרון. זה הכוונה. אמר שמש בגבעון דום, אם אתה אומר לשמש לעצור, אז השמש כבר לא יכולה לשיר שירים לקדוש ברוך הוא. באותו רגע שהוא אמר שמש בגבעון דום, פירוש הדבר שאין שירים, היא לא יכולה לשיר. עומד המדרש, הולכת שרה, לא הולכת לא שרה. כל השירה שלה מתי? מתי שהיא מהלכת. באותו רגע שיהושע אמר לשמש בגבעון דום, היא לא הלכה. אמרה לו השמש, אם אתה אומר דום ואני לא אשיר, מי ישיר במקומי? אמר לה יהושע, אני אשיר. אין לך מה לדאוג, אני אשיר. שנאמר, אז ידבר יהושע. ואין אז אלא לשון שירה. מאיפה אנחנו יודעים שאז זה לשון שירה? שנאמר, אז ישיר משה ובני ישראל. אז פירוש הדבר, כמו שאמר יהושע שירה, גם משה רבינו אמר שירה. באותו רגע שאמר, עמדה השמש מלכת מלחמת עמלק, אז משה רבינו אמר שירה. אומרים חז"ל במדרש, כיוון שאמר מוישה רבינו ליהושע, כיוון שאמר יהושע השמש בגבעון דום, בעקבות שמוישה רבינו ברך אותו, יום ליום יביע עומר ולילה ללילה יחווה דעת, אז יהושע אמר שמש בגבעון דום, הוא קיבל ברכה ממוישה רבינו. אז מוישה רבינו, השמש לא באה אליו בטענות, כי מוישה רבינו לא אמר לשמש, שמש בעמלק דום. השמש עמדה מלכת, כי הקדוש ברוך הוא נתן הוראה לשמש לעמוד עד שמסיימים את המלחמה. יהושע בן נון בגבעון, הוא נתן את ההוראה לשמש, שמש בגבעון דום. שאלה אותו השמש, סליחה, כבוד יהושע, אני רוצה לשאול אותך שאלה. כלום יש אחד קטן נותן הוראות לגדול? אתה הרי נבראת ביום רביעי. אם נבראת ביום רביעי, אתה קטנצ'י. הוא אומר, אם אתה נבראת, השמש אמרה ליהושע, אם אני נבראתי ביום רביעי, אני גדולה. אם אתה יהושע נבראת ביום שישי, אז אתה קטן. כלום מצאת דבר כזה שקטן אומר לגדול מה לעשות? אני נבראתי הרי ביום רביעי, אז אני גדולה ממך ביומיים. אתה נבראת ביום שישי, אז אתה יותר צעיר ממני. ממתי מצאנו שקטן נותן הוראות לגדול שמש בגבעון דום? ככה שאלה השמש את יהושע בן נון. אמר לו יהושע בן נון, אמשול לך משל למה הדבר דומה. משל לאדם שמת והוריש לבניו עבדים. אדם נפטר לבית עולמו והשאיר לבנים שלו עבדים. העבדים האלה היה עבד אחד בן 70, וזה שירש היה בחור בן 20. אומר הבחור בן 20 לעבד שלו בן 70, תעשה טובה, תסרוך לי את הסרוכים, בבקשה, תעשה לי קשר. אומר, מה אתה, אתה צוציק אתה, אתה בן 20 אתה, אתה תגיד לאחד בן 70, אתה תגיד לי כבר שאני אסרוך לך את הסרוכים? מה תגיד לו? אומר, אדוני, אני מאוד מעריך אותך שאתה בן 70, ברוך השם, אבל תדע שאני הבעל הבית פה, אני ירשתי אותך, ואם לא, אז יהיה מצב לא טוב, אז בבקשה, תסרוך את הסרוכים שלא יתחיל בלגנים. פירוש הדבר, שלמרות שהוא קטן, הוא קטן, אבל הוא נותן הוראות, ומה שהוא אומר, ככה עושים, ככה אומר המדרש. נו, יפה מאוד, שואל אותו השמש, תגיד, ממתי, הוא אומר, ממתי אני עבד שלך? ממתי? אתה אומר שאתה אדון ואני עבד, נכון? אתה קטן, אבל אתה עבד. ממתי אני עבד שלך? אז אמר, מזמן אברהם אבינו. מה יש אצל אברהם אבינו? כתוב בפסוק, ברוך אברהם לכל עליון, קונה שמיים וארץ. אומר אברהם אבינו הקנה לקדוש ברוך הוא שמיים וארץ. אם הוא הקנה שמיים וארץ, אז השמיים וארץ שייכים לאברהם אבינו. אני נכד שלו, אז בבקשה תן כבוד לנכד של אברהם אבינו שהקנה לקדוש ברוך הוא שמיים וארץ. אינם היא, הוא מביא לו תירוץ נוסף. מה תירוץ נוסף? הוא אומר לו יהושע לשמש, שמש, אתה לא זוכר שאתה השתחוות לסבא שלי? הוא אומר, אני השתחוויתי לסבא שלך? מי זה הסבא שלך? אמר לו יוסף הצדיק.
שנאמר והנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. נו, אז אם משתחווים לי, אז הוא אומר, הוא השתחווה. אם הוא השתחווה, אז בבקשה, נא לציית להוראות של הנכד יהושע. למה נכד יהושע? כיוון שמיוסף הצדיק יצא מנשה ואפרים, אפרים זה הסבא של יהושע, אז לכן הוא אומר, בבקשה, תן כבוד. טוב, עד כאן הדברים שיש לנו בדברי רבותינו. למדנו מכאן שהשמש היא זאת ששרה לקדוש ברוך הוא. אומר הספר טיפה מן הים, ברגע שראה בלק את הכוח הגדול הזה, שמוישה רבינו יכול לשיר במקומו של, של השמש, ויהושע יכולים לשיר במקומו של השמש, אז הכוח שלהם הוא כמו כוח של שמש, אז זה כוח עצום. באותו רגע שהוא ראה שמוישה רבינו הצליח לעצור את השמש, אם הוא עוצר את השמש, אז הוא כבר לא יכול לשיר. זה מה שהוא אמר שמש בגבעון דום. אמר מי ישיר? אמר אני ישיר, שנאמר אז ישיר משה. אז ישיר משה, זה הכוח המרכזי, אלה הדברים שאומרים רבותינו בביאור העניין הזה בסייעתא דשמיא. בא ספר דברי יואל, חלק ממנו אמרנו כבר בשנה שעברה, וחלק נאמר בעזרת השם בשנה זו. השאלה שכל אחד שואל את עצמו, חז"ל הקדושים שהם רוצים להביא לנו, וזה פסוקים בתורה, ממה כל העולם געש ורעש, הם לא מביאים את שמש בגבעון דום, וגם לא מביאים את זה שעמדה חמה למוישה רבינו, בסיחון במעמלק. מה הדבר המרכזי שאתה מציין כדבר שהוא עולמי בעם ישראל ובכל העולם כולו? אתה מדבר על קריאה סיימסוף, חיל אחד או שפלשת, אז נבלו אלופי אדום, אלי מואב יוחזי מורד, נמוגו כל יושבי כנען, תיפול עליהם הם בתה בפחד. נו, אז מה אתה מספר לי עכשיו סיפור שעמדה השמש למוישה רבינו? נכון שזה היה בדיוק חודש אחר מכן, חודש אחרי שחיל אחד או שפלשת, הרי בחודש אייר באו מלחמת עמלק. אז כמה זמן היה? בחבית בניסן, בחבלת בניסן עברו את ים סוף. נו, אז כמה זמן חלף? עדיין, אז זה לא חלף הרבה זמן. אז מה קרה שדווקא הוא התלבש על זה שהוא שמע שעמדה לוחמה? לכאורה הדבר הזה פשוט. ייתכן לומר שבלק עדיין לא נולד בכלל. לא נולד בשעה שנקרא קריאת ים סוף, ועמדה השמש למוישה רבינו במלחמת עמלק. מה שהוא ראה, זה רק את החלק שעמדה השמש למוישה רבינו במלחמת סיחון, זה מה שהוא ראה. ולכן הוא לא שמע לא על קריאת ים סוף, ולא שמע לא על העמדת השמש בימי עמלק. בשלם הרחב שמופיע בספר יהושע, היא באה ואומרת למרגלים של יהושע, עד היום כולם רועדים מזה שנפקע הים בפניכם, כי היא הייתה שם, אז היא הייתה שם, היא יודעת. אם אתה רואה שבלק לא מתרגש לא מקריאת ים סוף, ולא מתרגש לא מעמדת השמש בימי עמלק, סימן שהוא לא היה שם, כך לרעורה מתברר מהדברים, צריך לבדוק את זה בסדר הדורות, אבל בכל אופן אלה הדברים שלמדנו שם. בא הספר קדושת יואל לאדמו"ר מסאטמר ואומר יסוד נפלא ביותר. אומר קדושת יואל, הציפור הזאת שעליה מדבר הזוהר הקדוש, עליה מדבר אור החיים הקדוש, היא הייתה ציפור שהייתה עובדת לפי השמש והירח. הוא אומר היה חלון, והחלון הזה היו מעמידים את הציפור ביום מול השמש, ובלילה מול הירח, היו מעמידים אותה, וככה זה היה עובד. היו מקטירים לקטורת, וככה הייתה עובדת. אומר הספר קדושת יואל, אם מוישה רבינו יכול לעצור את השמש, אם הוא יכול לעצור את השמש, אז כבר אין שום תועלת בזה שיש ציפור שיודעת מתי יש יום, כי מוישה רבינו יכול להאריך את היום ולקצר את הלילה, בידיים שלו הוא יכול לעשות הכל. אז לכן הוא אומר, כיוון שהוא ראה את זה, הוא אמר, אם ככה אין לנו מה לעשות, אם מוישה רבינו שולט על שמש וירח, יכול לעצור אותם, אז אין שום כוח בציפור, הרי כל הכוח של הציפור, אומר הקדושת יואל, בא מזה שהיא מקבלת את ההשפעה מהשמש או מהירח. ואם אין לך לא שמש ולא ירח, כמו שרבינו יכול לעצור את השמש, אז אין לך כוח בכלל. ככה הוא אומר בתירוץ הראשון. בתירוץ השני שלו, הוא עולה בקו הרחבה קצת יותר גדול. ידוע לכולם, שלח בלק לקרוא לבלעם. מה הכוח של בלעם? מה הכוח המרכזי של בלעם? צריך לדעת שאור החיים הקדוש זכותו תגן עלינו, שבוע הבא זה יום ההידול הנראה. אומר לנו אור החיים הקדוש שלא תחשוב שיש לו איזשהו כוח, אין לבלעם שום כוח. מה שתחשוב, הוא אמר לו, ידעתי את אשר תברך מבורך ואת אשר תאור יואר. מה שכתוב שם, שהוא אמר לו, שידעתי כי את אשר תברך הוא כבר מבורך קודם. ואת אשר טהור יואר, בכללה זה עובד, אבל בברכות זה לא עובד. אף על פי שהוא בירך אותו להיות מלך, אבל זה לא הטכניקה, כך כותב אור החיים הקדוש. מה כותב אור החיים? דע לך, שבלעם לא היה לו שום כוח. שני כוחות היו לו.
היה לו עין רעה, היה שתום עין, באמצעות שתום העין הזאת הוא היה פותח אותה ונותן עין הרע, ועין הרע זה דבר מאוד מסוכן, כמו שכולנו מכירים מדברי הגמרא בבבא מציע, אומרת הגמרא 99 מתים, מתוך 100 מתים 99 מתים מעין הרע, ואחד מחולי מעין, כך אומרת הגמרא. יוצא שעין הרע זה דבר מאוד מסוכן, כן קיים היום, לא קיים היום, לא ניכנס לסוגיה הזאת, אבל בכל אופן, זה העניין של עין הרע. ולכן, כותב אור החיים הקדוש, כי ידעתי את אשר תברך מבורך ואת אשר, ואשר תאור יואר, מופיע בפרק חבית, פסוק ו'. כי ידעתי, יתבאר על פי דבריהם שאמרו, שבלעם ברך את בלק, שיהיה מלך. כי ידעתי, מה זה, מאיפה הידיעה שלך שאתה יודע? פשוט מאוד. הוא ברך אותי שאני אהיה מלך. לזה אמר כי ידעתי את אשר תברך מבורך. שהרי נתקיימה בו ברכתו, בדבר זה הוא ידוע אצלו לבד, לפי שהוא ניסה את הדבר, ואינו ידוע לכל, לא כולם יודעים, כי אני ידעתי, את אשר תברך מבורך, זה ידיעה שלי, כי ברכת בלעם ברכה, ואשר יאור, זה ידוע ממה שקילל מואב לסיחון, מה שקילל, ואתה רואה שהכללה הזאת עזרה, ויש להעיר בעניין זה, בשלמה שהיו צודקים כללותיו של בלעם, יש איזה שתי טעמים, מה הטעם? אחד להיותו רעין, הוא השתמש עם העין הרע, והשני, שהיה יודע רגע באפו שהקדוש ברוך הוא כועס, כמו שכתוב בגמרא במסכת ברכות דף זין, וכמה זעמו רגע, לכן, אז הוא ידע את הרגע שהקדוש ברוך הוא כועס, אבל הברכות, אין מציאות שתתקיים מפיו. אומר חיים הקדוש, שלא תחשוב שאם הוא בירך מישהו, הברכה עזרה. אני יודע שהוא בירך אותי שאני אהיה מלך, אז אם הוא בירך אותי שאני אהיה מלך, הברכה עזרה. ונראה כי לעולם ברכת בלעם כבלכת חמור. הלכת לבלעם לקבל ברכה, יכלת לגשת לחמור ולהגיד לו, הנה השם, בבקשה תברך. אותו דבר, עשה לך אייה, סימן שבתברכת. יופי, בראבו. כברכת חמור, כותב אור החיים הקדוש. אלא שהרשע היה מערים, שהיה רואה בהסתגננות שפלוני יעלה לגדולה וכדומה, היה עושה שמברכו. הוא היה מסתכל בכוכבים. רבותיי, זה של הכוכבים יש כוח? אין ספק. חוזים בכוכבים, נכון? אפילו עברו, אברהם אבינו, אתה לא יולד. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? אברהם אינו יולד, אבל אברהם יולד. שרה היא לא יולדת, אבל שרה יולדת. ראו בכוכבים, ודאי שיש. גם המצרים אמרו, ראו כי רעה נגד פניכם. אנחנו רואים כוכב ושמו רעה, מלא דם נגד פניכם. מה הם ראו? ראו דם. מה אומרים חז"ל? ראיתם דם, אבל מה זה הדם המדובר? מה הכוונה? לדע מילה. אז הם רואים דברים, יפה מאוד. באותו רגע שמשה רבינו נולד, מה הם אמרו לפרעה? אמרו, תדע, פרעה תדע לך, האיש הזה שמשיעם של ישראל ילקה על המים. הוא חשב שמה? בא פרעה וגזר גזרה, כל הבן הילוד, היור, תשליחו לזרוק אותם לים. למה כל הבן הילוד? גם של יהודים וגם של מצרים. למה? שאל אותם פרעה את ההצטגננים המומחים בכוכבים, תגיד, אמרתם כל הבן הילוד היור תשליחו, זה ייוולד מיהודי או ייוולד ממצרי? מה הוא אמרו? לא, אנחנו לא יודעים. לא ברור בכוכבים, זה ראייה בקטרק, רואים אבל לא ברור. לא רואים ברור, הם לא יודעים. מה? מצד אחד יש להם את מה? הם רואים שמי שתלד אותו תהיה יוכבת, יפה מאוד. אבל מצד שני כתוב שהוא גדל אצל מי? אצל בתיה בת פרעה. אז הם רואים, שמה, אנחנו רואים פה בלגן. יהודיה, מצריה, יש פה, אומר פרעה, תזרוק את כולם לים, יהודי ומצריה, הכל ביחד. אז הם רואים, אבל לא רואים רע, הם רואים שמשה רבינו עתיד ללקוט על המים. מתי הוא ילקע על המים? כמה זמן זה ייקח? עוד 119 שנה. עוד 119 שנה, מתי הוא לקע על המים? שבוע שעבר, פרשת סחוקת, חטא מי מריבה, אז ילקע על המים. אז הם רואים 119 שנה קדימה, רואים שילקע על המים, אבל אין להם יותר מדי פרטים על זה שהוא ילקע על המים. ודאי שצריך לדעת מה הכוונה כאן. הם רואים דברים, אבל לא רואים את זה ברור. ולכן אומרים לנו חז"ל, דע לך שהראייה שלהם ראייה, אבל לא רובו ברור. אם זה עושה, אם זה הולך, הם לא יודעים את הכל לראות את זה ברור. ולכן ראייה יש, אז זה מה שהוא אומר כאן. הוא ראה, ראייה היה לו, היה רואה בהסתגננות. אבל אם הוא היה רואה שבן אדם, הנה פלוני בן פלוני, הולך המזל שלו לגדול, אז מה הוא היה עושה? הוא לא אומר לי, ראיתי במזל. מה היה אומר? אני מברך אותך. שבעזרת השם אתה תראה הצלחה למעלה מגדר הטבע. תזכור מה אומר לך בילום. אם אני אומר לך, יש מילה, אני עומד מאחורי המילה שלי, תזכור. אם הוא באמת היה מצליח,
ואמר לכולם, אתה יודע מאיפה זה? בבקשה, זה בבא בילום קוראים לו. זה בבא בילום, הוא מומחה גדול מאוד, ותדע לך, ברכות שלו ברכות. הוא לוקח תעריף טוב לכל ברכה, 5, 6, 7, 20 אלף דולר, הוא נותן, אבל בסוף הברכה מועילה, שווה להשקיע, ברוך השם בסייעתא דשמיא. איפה היו עובדים הקללות? אומר, אם הוא היה רואה בהסתגננות שמה, שהוא הולך לרדת. אם הוא הולך לרדת, אז הוא אמר לו, שמה, אני מקלל אותך, שיהיה לך מזל רע, ושיהיה לך ככה וככה, בקיצור, קילל אותו, ואחרי זה היה נופל המזל, מה אומרים? זה מהקללות של בלעם, הוא קילל אותי. וככה, על ידי זה, התפרסם שמו של בלעם כמברך ומקלל. כותב אור החיים הקדוש, אבל זה שום דבר. היה מערים עליהם שרואה בהסתגננות שפלוני יעלה לגדולה וכדומה, היה עושה שמברכו. וכשבא הדבר, הוא מתברך, חושב שברכותיו של בלעם גמה. ולא כן הוא, אלא מזלו גרם. וכמו כן עשה לבלק שראה שכוכבו עתיד למלוך במואב, בירך אותו. אבל לא בגלל שהברכה שלו עזרה, כי ידעתי את אשר מברך. מה זה כי ידעתי? אני רואה שבירכת אותי להיות מלך, נהייתי מלך. אבל לא נהיית מלך כי בירכת. מלך הוא היה צריך להיות, כי הוא צריך להיות, כי מלכות בית דוד עתידה לשאת ממנו. ולכן מלכות דוד צריכה לשאת, אז היא צריכה לשאת בצורה מיוחדת, שתבוא ממלך. אז לכן הוא יהיה מלך. אלא מה? הוא ראה בכוכבים, אז הוא בירך אותו, ועכשיו הוא תולה את זה הכל בברכות האלה. אלה הדברים שאומרים לנו רבותינו בסייעתא דשמיא. אם ככה רבותיי, בואו נלך הלאה להבין את הדברים. כותב הספר קדושת יואל, בלעם כתוב בחז"ל הקדושים, וזה פסוק, יודע דעת עליון, שואל את הגמרא מסכת ברכות, אשתא, אומרת הגמרא, דעת בהמתו לא הוי ידע, את הדעת של הבהמה שלו לא ידע, אז הוא יודע דעת עליון. אלא אומרת הגמרא, מה הוא יודע? הוא יודע לכוון את השעה שבה הקדוש ברוך הוא כועס, זה השעה. אם ככה אמר בלק, אם אני לא יודע מה, הוא יכול להזיז את השמש, לפחות אני אזמין את בלק, שמה הוא יודע? הוא יודע לכוון את הרגע שהקדוש ברוך הוא כועס. אני אקרא לו, אני כבר לא יכול לעבוד, הציפור שלי כבר לא רלוונטי. יש לו מה שנקרא, איך קוראים לזה שם חדש. פעם קראו לזה מזלת, היום קוראים לזה בקטם, משהו כזה, לא? קבדם, משהו? הוא אומר, קטבם, קטבם. ככה קוראים לזה היום, נכון? קטבם. כלי, טייס, מה, בלי... בלתי מרויש. או, ברוך השם. אז הציפור הזה, זה היה כתבם. זה היה בלי מרויש, בכל אופן זה מה שעבר. אני אומר, זה לא עובד, כי זה עובד רק לפי השמש והירח. הוא אומר, אני לא יכול לעבוד. אבל בלעם יודע לקלל, נזמין אותו, יודע דעת עליון, הוא יודע לכוון את הרגע שהקדוש ברוך הוא כועס, והכל עובד. יפה מאוד. מתי הקדוש ברוך הוא כועס? אומרת הגמרא, זה עובד בשלוש שעות של היום. שלוש שעות של היום. איך יודעים מתי הוא כועס? אומרת הגמרא, אתה לוקח תרנגול, שם אותו, מסתכל על הקרבולת, ברגע שהקרבולת הופכת להיות מאדום ללבן, זה הקדוש ברוך הוא כועס. האמת היא שצריך לדבר פעם על הקרבולת הזאת, מה זה הקרבולת שהקדוש ברוך הוא כועס, והתרנגולים, בדיוק הקרבולת של התרנגול, מה, אין משהו יותר טוב מאשר התרנגול. טוב, צריך להבין מה זה התרנגול הזה, והוא עומד על רגל אחת, יש איזה הרבה דברים, אולי פעם נקדיש שיעור שלם, מגיע לו לתרנגול. אנחנו, הברכה הראשונה שלנו בבוקר זה התרנגול, לא? הנותן. להשכבי בינה, להבחין בין יום ובין לילה. תרנגול זה ברכה ראשונה. אנחנו לא מדברים על משהו אחר. תרנגול זה הדבר הראשון שאנחנו מדברים. אז מגיע לו שיעור, לא? בעזרת השם מדבר עוד פעם על התרנגול. טוב, מה שנוגע אלינו, בסייעתא דשמיא. בשעה שהוא מרים את הרגל והקרבולת שלו נהיית ללבן. הגמרא מביאה שרבי יהושע בן לוי, כך אומרת הגמרא, היה לו צדוקי אחד שהקנית אותו, רצה לקלל אותו, מתי הוא רצה להשתמש בטכניקה הזאת של בילום. אז אמר, עושים תרנגול, הוא הסתכל עליו כל הזמן, ברגע שהקרבולת תהפוך להיות מאדום לבן, הוא מה יעשה? יקלל אותו. מה קרה לו בסוף, אומרת הגמרא? נרדם, ברוך השם. האמת היא, להסתכל שלוש שעות תרנגול, גם אני הייתי נרדם. אבל, טוב, בכל אופן, הוא נרדם. אמר, אם התרנגול נרדם, אז הוא אומר, אם ככה, סימן שמה? סימן שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שאני אקלל, עזב אותו. טוב, אומרת הגמרא, בלעם ידע לכוון את הרגע הזה. שואלת הגמרא, מתי זה? מתי זה הרגע הזה? אומרת הגמרא, בתלתה שתה קמייתה, בשלוש שעות ראשונות של היום. שלוש שעות, מה יש בשלוש שעות ראשונות של היום? אומרת הגמרא, שמלכי מזרח ומערב קמים בבוקר בשלוש שעות, ורגע שהם קמים בשלוש שעות, הם מלבישים את הכתר על הראש ומשתחווים לשמש. ובאותו רגע שהם שמים את הכתר על הראש ומשתחווים לשמש, אז הקדוש ברוך הוא כועס, זה הרגע. עד כאן דברי הגמרא בקצרה במסכת ברכות בדף זין. רבותיי, בא דברי יואל, הקדושת יואל, ואומר דבר נפלא ביותר. הוא אומר, אם ככה, גם לא היה שום טעם שיזמין אותו.
למה לא היה שום טעם שיזמין אותו? מסיבה פשוטה. כי אם אתה אומר שמשה רבינו העמיד את השמש, אם הוא העמיד את השמש, אז אין כבר תלת השעת הקמייטה. למה? כי השעות הן לא שעות. אחד שמעמיד את השמש, אתה לא יודע מתי התחיל השלוש שעות. אולי אז היום הזריחה זה בשעה 5:37, אבל אולי הוא העמיד את השמש שנהיה כבר ב-4, היה כבר נצח חמה. אז מתי שלוש שעות? כבר נגמר שלוש שעות בשעה 7. אם אתה אומר שזה מתחיל ב-5, אז זה נגמר ב-8. אם הוא משגע את המערכות של השמש, אז גם בלעם שיודע לכוון דעת עליון, מתי זה דעת עליון? בשעה שהקדוש ברוך הוא כועס. מתי הוא כועס? בתלת השעת הקמייטה, בשלוש שעות ראשונות של היום. ואם משה רבנו יודע לשנות את השמש, אז גם התלת השעת הקמייטה של בלעם לא רלוונטי. לכן ויער, אומר ויער בלק, מה ראה? אומר בעל הטור, אם הוא ראה שהשמש עמדה מלכת. מה אתה מתפעל מזה שהשמש עמדה מלכת? אם השמש עמדה מלכת, אז זה מפריע דבר ראשון גם לבלק, שהציפור שלו לא יכולה לעבוד, כי אם הוא משנה את השמש, אז כבר לא יכולים לעבוד. ודבר נוסף, הוא לא יכול לעבוד. גם אם תאמר שזה בא דרך בלעם, שבלעם יודע את הרגע שהקדוש ברוך הוא כועס, מתי הקדוש ברוך הוא כועס? בתלת השעת הקמייטה. אם זה בשלוש שעות ראשונות, כשאתה יודע מתי זה שלוש שעות ראשונות. אבל אם אתה לא יודע, כמו שרבנו יכול להעמיד את השמש ולשנות את המערכות, אז שום זה כבר לא רלוונטי. מה זה שלוש שעות ראשונות? עד כאן הדברים הנפלאים שאומר הספר קדוש הסויאל בקצרה. אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת בסייעתא דשמיא, בדבר יפהפה שמצאתי בספר מגלה עמוקס החדושויס. יש מגלה עמוקס הישונויס ויש מגלה עמוקס החדוש. אז עכשיו מצאו כתב יד של מגלה עמוקות והוציאו אותו לפני כמה שנים לאור. דבר יפהפה, ממש אותו סגנון של המגלה עמוקס, מצאו את זה כתב יד, ואני רוצה קצת להקריא מזה דבר נפלא. תשימו לב שבלעם הרשע נדרש לקלל את ישראל, אומר לו בלק, ואתה לך נער לי את העם הזה, כי עצום הוא ממני, אולי אוכל נקה בו והגרשנו מן הארץ. מה הוא אומר? הוא אומר לך ער לי, הוא מדבר על עצמו. אותו דבר, גם בהמשך בפסוק י' ז', הוא אומר אותו דבר. הנה בוא נקרא את הפסוק, כי כבד אכבדך מאוד, בכל אשר תאמר אליי אעשה, ולך נע קבו לי את העם הזה. הוא גם פה מכוון לי. שואל המגלה עמוקס, מה זה לי? מה מדבר לי? קבו לי, מה זה? מה זה? כלל אותו, בשביל כל עם ישראל תקבל, בשביל כל העולם כולו. תשמיד אותם, הגרשנו מן הארץ, ושלום על ישראל. אני לא נכנס לשאלה הזאת ששווה מערכה בפני עצמה, מה הוא פחד בכלל? הקדוש ברוך הוא אמר, אל תצר את מואב, אסור לעשות שום דבר, אז מה אתה פחד? מה אתה שולח שליחים? מה, טוב, צריך לדעת מה הוא פחד בדיוק, מה נפל עליו. אבל למה יש? מה זה לך ער לי? כותב המגלה עמוקס החדוש, כתב יד דבר נפלא ביותר. רבותיי, תשמעו דבר נפלא. יעקב אבינו היה אצל לבן, מבלי להיכנס יתר על המידה בהרחבה, ידוע לכולם שלבן ובלעם זה אותו פציינטים, אם אתם מכירים את הגמרא. ולבן ובלעם הוא קושן רשתיים. איפה זה כתוב? שבלעם זה בלק, זה אותו, שבלעם ויעקב ולבן זה אותו דבר. מופיע בתרגום יונוסם בן עוזיאל. וקם מלאך עד השם בדוחקה זה מיצה בן קרמיה. אתר דאקים יעקב ולבן אוגר, וקמה מצית רמקה וסחותה מצית רמקה, וקיימו דלולמבר דין תחום דין לבישה. מה כתוב כאן בתרגום? אתם יודעים מה כותב כאן התרגום? היה גדר מזה וגדר מזה. מה זה הגדר מזה וגדר מזה? כותב התרגום, נקרא, וקם מלאך עדי השם, בדוחקה דמציע ביני קרמיה, אתר דאקים יעקב ולבן או גר. מה הם הקימו? גדר. איזה גדר? גלעד. אם אתם זוכרים שיעקב ולבן עשו ביניהם ברית וקרתו גדר, שלא יעבור אם אתה לא תעבור ואני לא אעבור. עכשיו בא בלעם לקלל את ישראל, וחז"ל הקדושים אומרים, הוא בלעם, הוא לבן, זה אותו נשמה שחזרה פעמיים, מבלי להיכנס אם אצל גוי אם יש גלגולי נשמות או לא, זה נשאיר את זה פעם אחרת. בכל אופן עבר, ויות והוא עבר, אז אותו גדר, שהקים גלעד אז יעקב בנו ביחד עם לבן, אם אתה תעבור ואני אעבור וכו' למה שכתוב, הנה זה כאן בא. יוצא שיעקב אבינו מכיר את לבן מפעם, ממילא יש לנו עכשיו בלעם, זה אותו לבן. כותב הספר מגלה עמוקס, רבו יישא פלא פלאי פלאות. ואתו קודו יושב תהילו איש ישראל.
אומרים חז"ל, ואתה קדוש יושב תהילות ישראל, על מה מדבר הפסוק? על ינקב ובינו, שכתב ספר תהילים. מה הוא כתב ספר תהילים? כתב את כל התהילים? הוא כתב רק 15 שירה מעלויס. מחלוקת בחז"ל, לא ניכנס. אם הוא כתב את הכל, ואל תשאלו אותי, מה הוא כתב את הכל? הגמרא בבסרה אומרת שמשה רבינו כתב, ובני קורח כתבו, ואדם הראשון כתב, ואסתר המלכה. מה אתה אומר לי שהוא כתב? שאלות, כמובן, תשובה. הם כתבו ושכחו, ובא דוד והחזירן. לא ניכנס לכל הסוגיה הזאת, גמרא בבסרה. כותב הספר מגלה עמוקיס, פעמיים הוא מבקש ממנו לי, לך נער לי את העם הזה, לך נקבו לי את העם הזה. שוב פעם לי, פעמיים. ועל דובר זה התפלל יעקב אבינו בבית לבן. הוא ידע שמה? שיגיע אדון בלק ויזמין את אדון בלעם לקלל את ישראל. ועל זה ביקש בשיר המעלות הראשון שהוא אמר. לשיטה שזה 15 שיר המעלות. מה שיר המעלות הראשון? מזמור קוף חף בתהילים. שיר המעלות אל השם. בצרת לי קראתי ויענני. אומר המגל העמוקויס. בצרת לי קראתי ראשי תיבות בלק. בצרת לי קראתי ראשי תיבות בלק. ויענני. אז הוא אומר, על מה התפלל? התפלק על בלק ובלעם. איפה בלעם נמצא? כותב המגל לעמוקוס, אם תיקח את המילה בלעם ותכתוב אותו במלואו, בית, בית יוטף, למד, למד מם דלד, עין, עין יוד נון סופית, מם, מם מם, קבל בגימטריה צרות. וזה מה שהוא אמר, בצרת לי קראתי ויענני, בצרת לי קראתי ראשי תיבות בלק, צרות ראשי תיבות בלעם. מה הוא ביקש? אומר המגל לעמוקוס ואומר, בצרת לי קראתי. מה זה בצרת לי? בשור שעודו מקדש את אשתוי. אדם מקדש את אשתו, מה הוא אומר? הרי את מקודשת, וכאן המקום לברך את כל עם ישראל, שכולם יזכו לסיווגים טובים, ובעזרת השם כל הבחורים יגידו לבנות ישראל, הרי את מקודשת לי בעזרת השם. או, אז בעזרת השם, כאשר אדם מקדש את אשתו, אומר הרי את מקודשת לי. מה קורה אם החתן התרגש? ואמר, הרי את מקודשת בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת או לא? לא, למה? לא אמר לי, ואמר פסחה לא אמר לי, הוא ממזר הצ'תקנים, מה קרה? לא אמר לי, אז מה קרה? אם אתה מקודשת, מה זה מקודשת? מופרשת, מובדלת, מה זה מובדלת? לי! פירוש הדבר שלי זה העיקר, הרי את מקודשת לי בטבעת זו. הקדוש ברוך הוא קידש אותנו? כן, ודאי שכן. איפה הוא קידש אותנו? במים עד הר סיני. שם הקדוש ברוך הוא קידש אותנו. כל דיני החופה נלמדים ממים עד הר סיני. דיברנו על זה כבר בעבר, ואפילו זה כתוב בספר, ברוך יאמרו. ומי שרוצה יראה את זה בהרחבה גדולה. בפרשה סיטרוי, יש לנו שם, שהחופה מלמעלה זה... החופה מלמעלה זה כנגד מה? כן, מה שהיה בהר סיני, הקדוש ברוך הוא שם אותם תחת ההר. כנגד מה שעושה היה קולות וברקים, לכן יש כאלה שעושים לולולו, אז זה לולולו כנגד הקולות. והברקים זה הנרות, לכן הולכים עם נרות. לא בגלל שקוברים את האנשים יש שם הנרות, אלא בגלל שמים עד הר סיני היה אור, ולכן אסור לשבת, כך כותב רב שלמה קלוגר, אסור לשבת בחופה, למה? כי במעמד הר סיני מה כתוב? בכל העם עומדים, ויעמדו מרחוק, אז כולם עמדו, אז ככה צריך לעמוד בחופה. כותב המגל לעמוקס, נחזור למגל לעמוקס ואומר, בצרת לי קראתי ויענני. והנה בשור שקידש הקדוש ברוך הוא את ישראל, בשעה שהקדוש ברוך הוא קידש את עם ישראל, מה עשה? אמר לעם ישראל לי בקידושין. איפה אמר לי? שכתוב הייתם לי סגולה מכל העמים. ונאמר בפרשת משפטים, ואנשי קודש תהיו לי, גם כאן מופיע לי. ואומר הנביא, והרסתיך לעולם, והרסתיך לי בצדק ומשפט, והרסתיך לי באמונה, וידעת את השם. שלוש פעמים כתוב כאן לי, ויש רומדים לעלייה של משה רבינו שלוש פעמים לשמיים, כל פעם 40 יום. וכמה זה לי בגימטריה? 40, יופי. אז והרסתיך לי לעולם, והרסתיך לי בצדק ומשפט, והרסתיך לי באמונה, שלוש פעמים לי. והקידושין היו על ידי מה? אומר המגל עמוקס, הוא נתן לנו את הלוחות. וכמה שקלו הלוחות? 40 שאה, כך כתוב במדרש תנחומי פרשת קיטיסו.
כמה זה 40 סאה? זה תלוי, לפי רב חיים נוי זה 331 ליטר, לפי החזון איש כמדומני 645 ליטר, יפה מאוד, 40 סאה, מה זה 40 סאה? זה גם כן לי, זה המספר, והיה משה רבינו במרום כמה זמן? 40 יום, גם כן לי, ולכן ניתנה התורה למם יום, כדי שיחשבו כחשבון לי, ומטעם זה, כאשר הקדוש ברוך הוא רצה לבטל את הנישואים, הקדוש ברוך הוא רצה לבטל את החתונה, איך מבטלים את החתונה? לוקחים את הלוחות ושוברים אותם. אם הדבר העיקרי שהוא קידש אותנו באמצעות הלוחות, אם אתה לוקח את הלוחות ושובר אותם, אז הם קידושים. אז מה הוא עשה? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא למוישה, ואתה הניחה לי. בבקשה, תן לי לשבור את הלי, שהחתונה הזאת לא תהיה, ואם החתונה לא תהיה, אנחנו נהיה נידונים כפנויה ולא כנשואה. ולכן זה מה שהוא רצה לעשות, לחסוך מעם ישראל שלא תהיה נידונת, כמו שאומרת הגמרא, עלובה קלה שזינתה תחת חופתה, אז זה מה שהוא עשה. אם ככה רוצו, הקדוש ברוך הוא לבטל את הנישואים באמצעות שבירת הלוחות, אומר המגל העמוקייס, וכל מה שרוצו בולוק, מה רצה בלק לעשות? לבטל את הנישואים של הקדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל. אם לא יהיה נישואים, אז הקדוש ברוך הוא לא ישגיח על אשתו. אם הוא לא ישגיח על אשתו, אז עם ישראל יהיה מופקר. לכן מה הוא אומר? לך נער עלי. למה לי? כי הקידושים נעשים באמצעות לי. אם הקידושים נעשה באמצעות לי, אז זה מה שהוא רצה לבטל, את החיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא. וכיוון שרו ינקב הובינו כן, יעקב הינו ראה מה שעתיד לעשות אדון בילום לעם ישראל, מה שעתיד לעשות בולוק לעם ישראל, הוא פנה לקדוש ברוך הוא ואמר, בצרת לי קראתי, בצרת לי קראתי ראשי תיבות בלק, מה הוא ביקש? שלא תתבטל לאהבה של הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. בלק מבקש לך, ערה לי, הוא מבקש בקשה, בצרת לי קראתי ויענני. הוא אומר המגל העמוק, זה מה שכתוב, קראתי אתה ויענני לאחר זמן. עד כאן הדברים שאומר המגלה העמוקות, דבר נפלא. חוץ מזה, שעם ישראל נקרא בחיבה הזאת, הבן יכיר לי, אפרים עם ילד שעשועים, המילה לי מבטאת את האהבה של הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, הבן יכיר לי אפרים בגלל הלי, שעם ישראל יתקדש לקדוש ברוך הוא. עד כאן יסודם של דברים בסייעתא דשמיא. הייתי רוצה לעמוד על נקודה אחת, נתחיל בעזרת השם השבוע, ובלא נדר ברצות השם יתברך, לדבר עליה גם בשבוע הבא, היא רצון שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יהפוך את צום הרביעי לששון ולשמחה ולמועדים טובים, אבל אם חס וחלילה לא, בשבוע הבא ביום חמישי יהיה צום 17 בתמוז. והייתי רוצה קצת לעמוד בנקודה אחת על הנושא הזה ולהרחיב בו ברצות השם יתברך גם בשבוע הבא. בני עדות אשכנז פותחים את תפילת השחר שלהם בפסוק מה טוב אוהליך יעקב משכנותיך ישראל. זה הפסוק שאיתו פותחים, נכנסים לבית הכנסת, שישה מילים, שש תיבות, אנחנו אומרים ביד בכניסה, מה טוב הוא אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. אלה הפסוקים, המילים שאנחנו אומרים. הפסוק הבא, ואני ברוב חסדיך, אבוא ביתך, אשתך ואלכל קודשך בירתך. צריך לומר דבר אחד, הפסוק הזה לא נמצא בסידורים של בני עדות המזרח. בני עדות המזרח לא אומרים את הפסוק הזה. והסיבה שהם לא אומרים, לא שיש להם התנגדות אקטיבית לומר את הפסוק הזה, צריך לדעת למה אנחנו אומרים את הפסוק הזה בתחילת התפילה, מה המסר שכתוב כאן. דרך אגב, בשו"ת מהרש"ל, סימן ס"ד, הוא העיר שהוא לא מתחיל את התפילה במה טוב הוא עליך, הוא מתחיל ואני ברוב חסדיך אבוא ביתך, כמו שמופיע בסידורים של הספרדים, ואחרי שהספרדים אומרים את זה, הם אומרים אדון עולם אשר מלך. בהמשך, מה טוב הוא עליך לא נאמר. התלמידים שלו עוברים שכן אומרים את הפסוק הזה, התלמידים המובהקים שלו כן אומרים את הפסוק הזה, וכך כתוב בסידורו של ארי, וכך כתוב בסידור של אמרם גוהן, וכך כתוב בסדר כלבו, וכך כתוב בסדר היום, להגיד מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. אני רוצה ברשותכם לעמוד בשנייה אחת ברשותכם על העניין הזה. הנביא בהפטרת פרשת השבוע, הפטרה שלקוחה ממיכה, מצווה הקדוש ברוך הוא באמצעות מיכה הנביא, עמי זכור נא, מה יעץ בלק ומענה אותו בלעם בן בעור, מן השיטים ועד הגלגל, למען דעת צדקות השם. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לזכור, זכור, תזכור הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו. מה עושים בני עדות המזרח? יש להם 10 זכירות בכל יום.
העשר סחירות בכל יום הרבה יותר קצרות מסחירה אחת של אחינו האשכנזים. עשר סחירות של ספרדים פחות מאזכור אחד של אשכנזים. אשכנזים במעשה המולק אומרים את כל הפסוקים בפרשת כי תשא. בפרשת כי תשא. מה כתוב? זכור. את אשר עשה בדרך ויצרי מצרים, אשר ככה בדרך, ויזנה בך כל הנחשונים אחריך, ואתה עייף ויגע וכו'. והיה בהניח השם, זכירת מים עד הר סיני, ישמר לך, ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבביך כל ימי חייך, והודעתם לבניך ולבני בניך, יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורם. בבקשה, בוא נקרא ברשותכם, עשר ספירות של ספרדים. בבקשה. לשם ייחוד קודשה בריחו ושכינתי, הרי ניבא לקיים מצוות עשר זכירות שחייב אדם לזכור בכל יום. ואילו הם, יציאת מצרים, שבת, מן, מעשה המלאק הרשע, מעמד הר סיני, מה שהקציפו אבותינו לקדוש ברוך הוא במדבר ובפרט בעגל, מה שיעצו בלק ובילם לעשות לאבותינו למען דעת צדקות השם, מעשה מרים הנביאה, מצוות וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל, וזכירת ירושלים תיבנה ותיכונן במהרה בימינו אמן. נו, תראיתם כמה? עשר זכירות פחות מפסוק אחד של זכירת מים עד הר סיני, ועוד חבע ממה שאתה אומר במלחמת עמלק, כל העשר ביחד. אז זה מזכירים פה בסוף. מה שיעשו בלק ובילם לעשות לאבותינו למען דעת צדקות השם. הם מקיימים את דברי הנביא. איפה הם מקיימים האשכנזים? האשכנזים מקיימים את זה, כך אומרים המפרשים, באמירה של מטובו. מטובו עליך יעקב משכנותיך ישראל. הפתיחה הזאת של לקוחה מברכותיו של בילם, מזה אנחנו פותחים לאפה את היום הזה, בזה אנחנו מקיימים את הסחירה הראשונה של זכור. הקדוש ברוך הוא מצווה, הקדוש ברוך הוא אומר, עמי זכורנה, מה יעז בלק? באמירה הזאת של מטובו עליך יעקב, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, שמה? כתוב פסוק בפרשת כי תשא, כתוב בתורה, אומרת התורה, ולא אבה השם אלוקיך לשמוע אל בלעם, כך אומרת התורה, ויהפוך השם אלוקיך לך את הכללה לברכה. למה הכוונה ויהפוך השם אלוקיך? לא כתוב ויהפוך השם אלוקיך לך את הכללות לברכות. מה כתוב? ויהפוך השם אלוקיך לך את הכללה לברכה. כמה? אחד. איזה אחד? אומרת הגמרא סנהדרין קופי, אומרים חז"ל, אומר רבי יוחנן, מברכתו של אותו רשע אתה למד. מה אתה למד? מה היה בליבו? מה הוא רצה? הוא רצה לקלל. מביאים חז"ל פה רשימה שלמה, הראשונה שבהם, שלא יהיה לעם ישראל בתי כנסיות ובתי מדרשות. זו הכללה הראשונה. מה הוא אמר? זה היה מוסתר בלשון ברכה. מה אמרה? מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. מה מסתתר מאחור? הכללה. שלא יהיו בתי כנסיות ובתי מדרשות. ומה עשה הקדוש ברוך הוא? ויהפוך השם אלוקיך לך את הכללה לברכה. מה עשה? דהיינו שיהיה בתי מדרשות, שיהיה בתי כנסיות, ותהיה, הכל יהיה בסדר. וכך הגמרא מביאה רשימה שלמה שאמר בלעם הרשע, וכל מה שאמר זה הכוונה לדרך של כללות. מה אמר? ביקש לומר שלא יהיה להם מלכות, שלא יתה מלכותם נמשכת, ואמר כנחלים נטיו. מה הוא ביקש? שלא יהיה להם לישראל זיתים וכרמים, ושלא יהיה לישראל מלכים בעלי קומה, ושלא יהיה ישראל מלך בן מלך. רשימה שלמה של כללות שכתובות כאן, והכל מוסתר בלשון ברכות. אבל דבר אחד רק הקדוש ברוך הוא הפך. מה הוא הפך? דבר אחד, שיהיה לעם ישראל בתי כנסיות ובתי מדרשות. לכן היסוד הוא ויהפוך השם אלוקיך לך את הכללה, לא את הכללות. מה? אחד. רק זה נפח, השאר לרע. עד כאן דברי חז"ל הקדושים. רבותיי, מה פתאום דווקא הדבר הזה? למה הדבר הזה? אומר רבי אבא בר כהנא, כולם חזרו לכללה, חוץ מבתי כנסיות ובתי מדרשות. שנאמר ויהפוך על השם אלוקיך את הכללה לברכה, כי יהפך השם אלוקיך, כללה ולא כללות. רבותיי, למה דווקא זה? מה יש כאן יותר מכל דבר אחר? מה דווקא בתי כנסיות? אומר הספר טיפה מן הים, יסוד נפלא ביותר. כתוב בגמרא, כתוב במדרש, מדרש מופיע, מדרש רבה פרשת תולדויס. אומר רבי אבא בר כהנא, לא עמדו פילוסופים בעולם כבלעם בן באור, כעבדימוס הגרדי. היו שני מחשפים בעולם. מי הם? אומרים חז"ל, לא עמדו להם פילוסופים בעולם כבלעם בן באור, כעבדימוס הגרדי. נתכנסו כל עקום אצלו. כל הגויים באו אל בלעם ושאלו אותו, אמרו לו,
שמה תאמר שאנחנו יכולים להזדבק לאומה זו? תגיד, אנחנו יכולים לבוא ולפגוע בעם ישראל? ככה שאלו אותו. אמר להם אדון בילום, חזרו על בתי כנסיות ובתי מדרשות, בבקשה, תחפשו. אם תראו תינוקות מצפצפים בקולם, אם תראו ילדים שעוסקים בתורה, אין אתם יכולים. שכך הבטיחם אבא שלהם. הכל כל יעקב בידיים ידי עשיו. בזמן שהכל כל יעקב, אין ידי עשיו שולטות. אז הכוח שלהם מה? מצפצפים בבתי הכנסיות ובתי מדרשות. כך אומר גם הירושלמי. למה נקרא שמו אחז, שאחז בבתי כנסיות ובתי מדרשות? וכך אמר, אם אין גדיים, אין תיישים. אם אין גדיים, אין תיישים. אם אין בתי כנסיות ובתי מדרשות, אין לקדוש ברוך הוא איפה להשרות את השכינה. יוצא, שאם יכול דבר, מה אמרנו? שבלעם הרשע יודע את הרגע שהקדוש ברוך הוא כועס, שואל תוספות במקום, ומה אפשר כבר להגיד ברגע? רגע, הקדוש ברוך הוא כועס, מה אפשר להגיד ברגע? ברגע אפשר להגיד מילה אחת, כלם, זה מה שאפשר להגיד. יפה מאוד. אם אתה אומר כלם, והוא חושב על בתי כנסיות ובתי המדרשות, אם הוא חושב שלא יהיה להם מלך, הוא חושב שלא יהיה להם מלך בן מלך, זה כללה נקודתית, אז לא יהיה להם מלך, גם עכשיו אין לנו מלך. ולא אמר, גם עכשיו אין לנו מלך ממלך. אבל שלא יהיה בתי כנסיות ובתי מדרשות, זה כיליון לעם ישראל. אתה מחלה את עם ישראל. אין תינוק שבסרבון, אם אין גדיים, אין תיישים, אין המשך לעם ישראל. אז זה הכללה הכי חזקה שישנה, ולכן ויהפוך השם אלוקיך לך את הכללה לברכה. על מה נאמר? נאמר דווקא על זה. דווקא על בתי כנסיות ובתי מדרשות, אלה הדברים שאומרים אותנו באופן נפלא. רבותיי, אני רוצה קצת לדבר על מה טוב הוא עליך יעקב. מה זה מה טוב הוא עליך יעקב? אומרת הגמרא שלא התבטלו בתי כנסיות ובתי מדרשות. משמע שהכללה שלו הייתה על בתי כנסיות ובתי מדרשות. אבל רש"י הקדוש מביא סיבה אחרת. מה אומר רש"י? מה טוב הוא עליך יעקב, הכוונה למשכן, משכן שילה ובית עולמים ביישובן, שמקריבים בהם קורבנות לכפר עליהם. מה זה משכנותיך? אומר רש"י, אף על פי שהם חרבים, מה הכוונה משכנותיך? הכוונה לבתי מקדשות. למה נקראים בשם משכנותיך? לפי שהם משכון. וברגע שהקדוש ברוך הוא מחריב אותם, יש כפרה לעם ישראל, שנאמר, כך כתוב בפסוק, קילה השם את חמתו, ובזה קילה שנאמר, ויצאת אש בציון. אז חורבן בית המקדש, שנחרב בית המקדש, זה הצלה לעם ישראל. איפה זה כתוב? במדרש רבי במדבר בפרשיות ב' על הפסוק מה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל, אומר המדרש מה טובו עליך יעקב, זה הכוונה לאוהל מועד שבמדבר, והכוונה לאוהל מועד שהיה בשילו ובנוב ובגבעון, שלוש משכנות יש לך כאן. משכנותיך ישראל, אל תקרי משכנותיך אלא משכונותיך. הקדוש ברוך הוא לקח את בית המקדש כמשכון. מה הוא עושה איתו? אם עם ישראל לא מתנהגים בסדר, אז מה? אז הוא לוקח את המשכון, לוקח את בית המקדש. יוצא שבית המקדש נקרא בשם משכון, למה? כי הקדוש ברוך הוא מחזיק אותו בידיים כמשכון. בא רבי חיים פלאג'י ואומר דבר נפלא. אם בית המקדש נקרא משכון, אומר רבי חיים פלאג'י, מה עושה בן אדם שמלווה לחבר שלו 1,000 שקל והוא עני? עני מרוד. אם הוא עני מרוד, אומר, בבקשה, תלווה לי 1,000 שקל. אומר, בבקשה, תן משכון. אומר, אני שמשכון יכול לתת לך, או את החליפה והכובע שלי, זה אני יכול לתת לך משכון, חליפה עולה ב-500-700 שקל, כובע עולה 500 שקל, יש לך כיסוי, גם לחליפה, גם לכובע. ברוך השם, שיעת נשמע, טוב, קח את זה, יש לך ערבון, אבל בתנאי אחד, כל בוקר 6:15 אתה מחזיר חליפה והכובע, כי אני הולך ללמוד, צריך חליפה וכובע. או... אומר, בבקשה, אתה יכול לבוא לקחת בבוקר במקום זה, לקחת את הפיג'מה שלי המכונה נמנמת, ביחד עם הפוך, ברשם יש לי פוך, נוצות, ברווזים במקור, לא סינתטי, ברווזים אמיתיים, זה מחמם טוב, אתה יכול לקחת את זה ואת זה, או לילה או יום. אומרת התורה, ידע לך אם אתה לוקח משכון, צריך להחזיר אותו, למה? כי היא כסותו לבדו, לבדה אומרת התורה, כי היא סמלתו לאורו, במה ישכב? והיה כי יצעק אליי ושמעתי, כי חנו נני. מה כתוב כאן? אומרת הגמרא, יש לו כסות יום, מחזיר לו את זה ביום, כסות לילה, מחזיר לו בלילה. ואם אתה לא מחזיר לו, אתה יודע מה קורה? והיה כי יצעק אליי ושמעתי, כי חנו נני.
אומר רבנו רבי חיים פלאג'י, אחים יקרים, אם כתוב מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל, הקדוש ברוך הוא לקח משכון. מה המשכון שהוא לקח? את המשכון שהוא לקח זה בתי כנסיות, הוא לקח שיחה את המקדש, זה המשכון. אם הוא לקח את המקדש כמשכון, אז השאלה איך אנחנו מרגישים עם המשכון הזה. אם אתה מרגיש שהמשכון הזה הוא כסות יום, יחזיר לך אותו ביום. אם הוא כסות לילה, יחזיר לך בלילה. מה הבעיה? אומר רבי חיים פלאג'י, שהקדוש ברוך הוא לקח את בית המקדש כמשכון, ואנחנו לא מרגישים שזה חסר לנו, לא ביום ולא בלילה. אז לכן זה לא חוזר. אם היינו מורידים דימה אחת, הקדוש ברוך הוא מבטיח, ושמעתי כי כאן ונעני, והיה כי יצעק אליי. אומר רבי חיים פלאג'י, מה מבקש הקדוש ברוך הוא? לקחתי לכם את בית המקדש, בבקשה תצעקו! תרגישו שלקחו לכם את המשכון! אם תרגיש שלקחו לך את המשכון, תצעק, ושמעתי כחן ונעני. רבותיי, על פי מה שרש"י כותב, יוצא שהברכה הזאת של מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל, מכוונת כנגד בתי המקדשות, אז הברכה, הכללה הזאת קוימה. מה קוימה? מה טוב הוא עליך יעקב מבית המקדש, המשכן עבד, בית המקדש עבד. אבל כשאתה אומר פה עכשיו, משכנותיך ישראל, הוא לקח אותו בתור משכון. אם הוא לקח אותו בתור משכון, אז זאת הסיבה שבית המקדש נחרב. מה מונח כאן? כותב דבר ראשון, כותב בעל הטורים. מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל, שש תיבות יש כאן. שש מילים. כנגד מה? כנגד שישה אוהלים. נוב, גבעון, גלגל, שילה. ופעמיים בית מקדש ביחד שש. שואל הספר איתור ביקורים, אומר למה לא שבע? היה גם אוהל מועד. למה אתה לא מציין אותו? והאמת היא שבעל הטורים כותב בפרשת בעלו יסחו על הפסוק וביום הקים את המשכן, פרק ת' פסוק ת' ו', כותב שם, וביום הקים את המשכן, זין פעמים כתיב משכן בפרשה. שבע פעמים כתוב שם משכן. כנגד שבע משכנות, וכאן כתוב רק שש. אומר האיתור ביקורים, בילה מתנבא על ההמשך. על ההמשך כבר אוהל מועד היה מול העיניים שלו. על מה היה? הוא מתנבא על שש, על השש הנוספים. מה זה השש? נו וגבעון וגלגל, שילה ופעמיים בתי המקדשות. בא מגל לעמוקס החדושויס. ואומר דבר יפהפה על הדרך. לא רק שבלעם רצה להשמיד את בתי הכנסיות ובתי המדרשות, הוא גם כיוון כל הזמן על בית המקדש. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אין עם לבדד ישכון, כותב בעל הטורים, לבדד ישכון בגימטרי 420 כנגד בית שני. ומה ההמשך? אומר בעל הטורים, אומר צריכה מגל עמוקת, בוא תראה דבר נפלא. כאשר הולך בלעם בדרך, הוא מגיע למקום שיש מגיר, גדר מזה וגדר מזה, איפה זה היה? במשעול הקרמים, וגדר מזה וגדר מזה, ורמז עניין זה לחורבן בית המקדש, גדר בגימטריה 207, וגדר בגימטריה 213, ריש י' ג', אם תחבר ריש י' ג' ביחד עם ריש ז', כמה יש לך? 420, מכוון כנגד בית שני. אומר המגל העמוקס, בבית שני, במשך עד ריש י' ג' שנים שלטו ישראל היה שם. בית שני, עם ישראל שלט עד שנת ריש י' ג'. משנת ריש י' ג' והלאה שלטו היוונים בירושלים. באיזה שנה הם התחילו לשלוט? החל משנת ריש י' ג'. איזה שנה זאת? יגר, יגר, יגר סעדותה. יגר סעדותה אומר, אז התחילו אנטיוכוס לשלוט בירושלים. אז מה הוא התכוון? כל מה שהוא התכוון בלעם לקלל את ישראל, שלא יהיה להם בתי כנסיות ובתי מדרשות, וקלל אותם שלא יהיה להם, חוץ מזה, גם מקדשות שלא יהיה להם, אז אומר דווקא במשעול הקרמים, גדר מזה וגדר מזה, הכוונה לבית שני, עד כאן ההקדמה שכותב לנו המגל העמוקת בפרשת השבוע שלנו. אני רוצה ברשותכם ללמוד נקודה נוספת. והנקודה הנוספת קשורה לפסוק בפרשת השבוע, בואו נלמד אותו ביחד, ונתחיל בעזרת השם לפתח אותו, ואחרי שנלמד אותו ביחד, נתחיל את התשתית לקראת השיעור בשבוע הבא, ברצות השם יתברך. בפרק חב ג', פסוק חב ד', אומרת התורה, אחד מהברכות של בלעם, אין עם כלבי יקום וכארי יתנשא, לא ישכב עד יאכל טרף ודם חללים ישתה. האמת היא שעל הפסוק הזה שלושה שיעורים. א', אין עם כלבי יקום וכארי יתנשא, שיעור בפני עצמו. שיעור נוסף, לא ישכב עד יאכל טרף, שיעור נוסף.
ועוד שיעור בדם חללים משתה. אני לא רוצה לעסוק בשני החלקים הראשונים, אני רוצה לעסוק בחטא האחרון, בדם חללים משתה, וגם מה שנגיד היום, זה אפילו לא ישתה, זה יהיה מה שנקרא טיפת דם, אפילו לא הרבה. רק קצת אני רוצה לקחת את זה. מה אומר כאן אדון בלעם? בוא נראה. אין עם כלבי יקום, כשהם עומדים משנתם שחרית, הם מתגברים כלבי וכארי. שמעתם? אשרנו מה טוב חלקנו. עם ישראל על הבוקר, רק הנצח חמה, חמש, כולם קופצים מהמיטות, בעזרת השם, 5:37, הנט, 5:42, הנצח נראה, כולם מזנקים. פיום! מה? אפשרות להגיד קריאת שמע, לעמוד 18, מי לא קופץ? נו, יפה מאוד. טוב, צריך להתקן שהיום זה קצת, הלוי קצת, מה שנקרא, הוא יזדקן, הלוי. אבל כך כתוב. טוב, חצים את המצוות. מה אומר הלאה? הם, למה הם קמים? אומר רשי, ללבוש ציצית, לקרוא את שמע ולהניח תפילין. יש כאלה שמשנים את הגרסה, קודם כל זה להניח תפילין, ורק אחרי זה לקרוא קריאת שמע. שאם אדם קורא קריאת שמע בלי תפילין, אז הוא מעיד עדות שקר, כיוון שאין לו קשתם לאות על ידיך. טוב, נפלא. לא ישכב בלילה על מיטתו עד שהוא אוכל. מה הוא אוכל? עד יאכל טרף. מה אומר כאן רשי? כיצד? קורא את שמע על מיטתו. אתה יודע מה זה? עם ישראל קורא קריאת שמע על המיטה. צריך לדעת שקריאת שמע על המיטה לא הכוונה שצריך לקרוא אותו כשאתה על המיטה. אתה יכול לקרוא אותו גם בסלון, כי בדרך כלל אם אתה קורא אותו על המיטה, אז רק אתה אמרת שמע ואתה מפסיק לשמוע. לכן רצוי להגיד את זה כשאתה נמצא על יד השולחן, ולהגיד שם, להגיד, ללבוש את הכובע ואת החליפה, ולהגיד שמע ישראל, ולהשאיר בסוף רק את הברכה. זה בסוף, בקטע האחרון. אבל לא לקרוא קריאת שמע, אני אומר, קריאת שמע על המיטה. זה נכון, זה לפני שאתה הולך למיטה, לא על המיטה. אני אומר, קריאת שמע על המיטה. טוב. כתוב בפסוק, אין עם כלבי יקום. אני זוכר המשגיח בישיבה, כל שנה אמר אותו דבר. זה קשור למה? ללא ישכב עד יאכל טרף. זה אותו דבר. אין עם כלבי יקום במה? בקריאת שמע, שאתה קם בבוקר. מה המשך בפסוק? לא ישכב עד יאכל טרף, קריאת שמע למיטה. אמר המשגיח בישיבה, תדע לך כלל, רק מי שהולך לישון כמו אריה, קם כמו אריה. כתוב, התגבר כארי, כמו שכותב הטור. מי שהולך לישון כמו אריה, קם כמו אריה. מי שהולך לישון בתור חמור, בחיים לא יקום אריה. אדם לא עובר מוטציה תוך כדי השינה. אחד הולך לישון כמו אריה, קם בבוקר כמו אריה. אבל אחד הולך לישון כמו חמור, אמר איך יקום כמו אריה? הוא הולך לישון חמור. נו, נפלא. רבותיי, ודם חללים ישתה. מה זה דם חללים ישתה? כותב כאן רשי. נתנבא, אדון בילו מתנבא, שאין משה מת עד שיפיל מלכי מדיין חללים. ואת חמשת מלכי מדיין הרגו בחרב, נקרא. את אביב ואת רקב ואת צור ואת חור ואת רבע, חמשת מלכי מדיין. וירג אפו עמהם, שנאמר ואת בלעם בן מאור הקוסם, הרגו בני ישראל בחרב, אל חלליהם. יפה מאוד. אלה הדברים, דם חללים משתה. איזה דם חללים? חמשת מלכי מדיין ובלעם הקוסם. רבותיי, בואו נקרא אור החיים הקדוש. שבוע הבא, יום שלישי, זה יום הדילול הדילי, שזכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. כותב אור החיים הקדוש, דם חללים משתה, לפי שבטבע האנושי, כשירבה להפיל חללים, האדם שנמצא במלחמות והורג הרבה אנשים, תיקר בעיניו נפש הנשארים. הוא יעקר אנשים שנשארו לחיות. לזה אמר, אוי! אמר אדון בלעם, אוי! אוי להם לאומות! למה? כי עם אלה, הדם ביניהם כמשקה אשר ישתה. אצלהם להרוג אנשים זה כמו לשתות זירו קולה. שום דבר. דם חללים ישתה. את טעם שום דבר, להרוג אנשים, זה שום דבר לא. יפה מאוד. ואינו נחשב ביניהם אדם בגדר הריגה, אלא בגדר שתייה. עד כאן הדברים. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. זה ברכה או כללה? רבי חנניה בן הקשיא. שאלתי אתכם שאלה. רבותיי, זה ברכה או כללה? אמרנו שהוא מברך. ומאחורה נמצא כללות. זה ברכה או כללה? כשאתה אומר שהם שותים דם כמו עם קש, זה ברכה או כללה? כללה. זה ברכה, לא? לא, זה כללה. רבותיי, תשמעו מה אומר לו בלק על הברכה הזאת. ביום הבלק אל בלעם, גם קוב לא תיקוונו, גם ברך לא תברכנו. אז מה שהוא אומר בלק, מה?
קללה. גם קוב לא תיכוונו. אתה מקלל אותם, אל תקלל אותם, אל תברך אותם. אז זה ברכה או קללה? גם קוב לא תיכוונו, גם ברך לא תברכנו. אז זה קללה או ברכה? ברכה, ברכה, קללה, קללה, ברכה, הכל טוב. רבותיי, בוא נלמד. אני רוצה, רבותיי, ללמוד. אל תיחסו עליי, אני לא ימני ולא שמאלי, אני עם התורה. אבל אני רוצה ללמוד. רוצה ללמוד אתכם מה זה נקרא הנדסת המוח. אתם יודעים מה זה הנדסת המוח? מהנדסים לאנשים את המוח. סליחה שאני מתבטא בצורה הזאת, לא בינה מלאכותית. אני רוצה לראות מה, איך אתם מסתכלים על מבט. אם אני אומר לכם דם חללי משתה, אז אני אומר, מה זה כללה? למה זה כללה? תסביר לי למה זה כללה. אתה הולך למלחמה, מה יש במלחמה? מלחמה, הורגים אנשים. מה אתה עושה? ודאי שמלחמה נרגים אנשים. מה אתה מתפלל? דם חללי משתה, מה קרה? רבותיי, אני רוצה לומר דבר אחד. סליחה שאני מתבטא עכשיו. השבוע, היו, אני קראתי בעיתון, העיפו שתי טילים מג'נין. ככה, נכון או לא? העיפו שתי טילים מג'נין, יפה מאוד. כן נפל, נפל ליד הבית, לא נפל, בומבה של, כן רציני, לא רציני, כמטר, אחם, כל מיני תקשורת, עשו חגיגה, עשו, הנה, יש להם מייצרים טילים, ויש להם כבר מיוב, וכזה, וצריך פחד, ונמצא בג'נין, בלב הארץ בג'נין. שבוע קודם היה שם הצהל, נכנס, והיה להם מטענים. נכנסו לתפוס, התפוצץ עוד פשוט אחד, לכל מקום, חגיגה, טוצר, מה, יופי. ועכשיו איפה, אמרו, או, הנה, זה מרכז החבלה של ערבים במדינת ישראל. יופי, בראבו, אני לא, שוב, אני לא נכנס עכשיו לפוליטיקה. אני שואל שאלה פשוטה. סליחה שאני שואל, אם במצ'יצוסט, בארצות הברית, בשיקגו, מתוך וילה, היו יורים שתי טילים לכיוון הפנטגון. מה היה עושה ביידן? הסנילי הזה, מה היה עושה? מה היה עושה? היה מביא שני אפאצ'ים, שני מלמעלה, אחד מימיני, אפאצ'י אחד, אומר, אתה מרוקן את הכל, קוראים לזה לשטח את השטח. אתה משטח אותו. אחרי זה באים בולדוזרים, ועושים על זה ישר, עושים בור, כאן תיבנה אנדרטה. לא מעניין אותו אם יש שם 50 ילדים, 100 ילדים, יש שם, מה? מרכז טרור ליד הבית שלי לא יקום ולא יהיה. אמת או לא? הוא משטח? תגידו לי, הוא דם חללי משתה או לא? אם בארץ ישראל, אם ירית טיל ובמקרמת שם הילד, אז מה אומרים לך? אתה יורה בלי הבחנה. איפה תואר הנשק שלך? מה איתך אתה יורה? עיתונאית אחת, איך קוראים לו אבו אגילה אחת, הלכה פעם באיזה מלחמה, ירו בכדור. עד היום לא יודעים איפה הכדור. הכדור הזה כבר היה בכל כדור הארץ. לקחו אותו לשיקגו, למישיגן, לא נולו לו, לאבו כביר, לאבו עלה, איפה שאתם רוצים. הוא היה בכל האבו שבעולם, אין את הכדור. לא יודעים ממה היא מתה. מתה? האנטונאי! עיתונאית מתה, עם ישראל, החיילים הרגו את העיתונאית. אפשר לחשוב שהיא נכנסה בטעות למסיבה סוף שנה. נכנסה לאזור של קרבות, יורים שמה, מי שנמצא באזור קרבות צריך לדעת שיכול להיות שהוא מסיים שם את חייו. זה לא משנה אם זה אבו אגילה או אבו עלה או אבו ירד, מה זה משנה מי? ההנדסה של השכל שלנו, מהנדסים לנו את השכל. תשמע, אומר, יורים בלי הבחנה, ירו לו ברגליים וזה נכנס לריאות. הם לא יודעים לצלוף. ירו לרגליים, הגיעו לריאות. רבותיי, זה הנדסה של השכל. מלחמה זה מלחמה. דם חללי משתה זה ברכה. הם גומרים את המלחמה, לא נשארים אויבים. אין דבר כזה. ביידן יכול לשטח, ופוטין ירו מודו, עד שווגנר קצת דקדק אותו. פוטין מה עושה? הוא משטח מה שהוא רוצה, קשרים, עושה מה שהוא עושה. אדון איך קוראים לו זלנסקי מהצד השני, אותו דבר. הם משטחים, זה בסדר. אין דם חללי משתה ואין שום דבר, הכל בסדר מה שהם עושים. מה זה לא דם חללי משתה? להוריד סכר ולהציף שם אני לא יודע איזה מדינה. זה לא דם חללי משתה. מה הוא עושה? רק מה? הוא עושה, עם ישראל עושה. דם חללי משתה, זה המציאות שצריך לעשות אותה. אז מה הוא קילל אותם? מה הוא קילל? אתה אומר שהוא קילל, זה מציאות. אתם יודעים מה מונח בכללה הזאת? אני אגיד לך מה מונח בכללה.
כתוב בחז"ל הקדושים שאדם שיש לו דם על הידיים לא יכול לבנות את בית המקדש. זה מה שכתוב. איפה זה כתוב? מופיע בספר דברי היומים, בדברי היומים א', ויהי עלי דבר השם לאמור, דם לרוב שפכת ומלחמות גדולות עשית, לא תבנה בית לשמי. למה? כי דמים רבים שפכת ארצה לפניי. לכן מה? אומר הקדוש ברוך הוא, לכן אתה לא תבנה את הבית. בדברי היום מפרק כ"ח, ויקם דוד על רגליו ויאמר, שמעוני אחי ועמי, אני הם לבבי לבנות בית מנוחה לאהרון ברית השם ולאדום רגלי אלוקינו, והכינותי לבנות, והאלוקים אמר לי, לא תבנה בית לשמי, כי יש מלחמות אתה ודמים שפכת. יוצא שמה, שמי ששופך דם, מה לא יכול לעשות? לבנות את בית המקדש. אומר החתם סופר בפרשת השבוע, מה כתוב כאן? דוד המלך לא יכול לבנות בית המקדש. למה לא יכול לבנות בית המקדש? הוא שפך דם לרוב. רבותיי, אתם זוכרים שמואל, דבר היום אם אולי עוד לא הגעתם, שמואל אתם זוכרים בהתחלה. הקדוש ברוך הוא שולח את שמואל הנביא לבית של ישי, ישי כידוע לכולם, מת בעטיו של נחש. מארבע אלה שמתו בעטיו של נחש זה ישי. לישי יש שבעה ילדים, ויש עוד אחד שאנחנו לא יודעים שהוא קיים, קוראים לו אליהו. דוד היה השביעי, אחריו היה עוד אחד, קראו לו אליהו, יפה, שמונה ילדים היו לו. היו שבעה ילדים, ודוד הוא השביעי. מהקדוש ברוך הוא לשמואל, תלך בבקשה לבית של ישי, שם נמצא המלך של עם ישראל. שם נמצא, מאסתי את שאול, לא רוצה אותו, בבקשה תלך. לוקח שמואל הנביא את הקרן עם השמן של המשחו. הוא הולך לבית של ישי, ישי בחיר השם, צריך לדעת, ישי מת בעת של נחש. הוא נכנס אצלו הביתה, הוא נכנס הביתה ואומר שלום. הקדוש ברוך הוא שלח אותי לפה, למשוך את המלך על ישראל. נו, הוא מסתכל ימינה ושמאלה, ברגע שהוא מגיע למשוך את משיח השם, הוא רואה את אליהו. מסתכל אליהו. אומר שמואל, אח, נגד השם ישראל. הנה, הנה, זה המשיח. הנה זה. איזה יופי של בן אדם, בן, זה נראה מה ש... זה נראה מלך. ויאמר השם אל שמואל, אל תביט אל מראהו ואל גבוה קומתו. למה? כי מאסתיהו. כי לא, אומר לו, אני לא רוצה את אשר יראה האדם, כי האדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. לא רוצה אותו. אתה מסתכל בעיניים, אני רואה בלבב. לא מה שנראה לך גדול, יפה, לא, לא זה. אני רואה מה נעשה בפנים. עדיין הוא לא עשה כלום, עתיד להיות. כבר עכשיו פסל אותו. נו, שולח לו ישי את כל השבעה בנים. ויעבר ישי שבעת בניו לשני שמואל, ויאמר שמואל אל ישי, לא בחר השם באלה. זה אל תעביר לי, זה לא זה. אומר הרמה מפנו במקום, מה פירוש דבר? הוא העביר את כולם, הוא לא מצא שם את דוד במקום. ויאמר שמואל אל ישי, התמו הנערים? זהו, אין יותר? ויאמר עוד שער הקטן, יש לנו, והוא רואה בצון. ויאמר שמואל אל ישי, שילחה וככנו. שואל הרמה מפנו, למה אומר שער הקטן? א' כל יש יותר קטן ממנו. אמרנו שאחריו היה אליהו, לא כל כך קטן. מה התשובה? התשובה היא שער הקטן, הוא אומר, כיוון שכל החיים שלו הוא קיבל מאדם הראשון, אז הוא קטן, אין לו משלו כלום. את כל מה שהוא קיבל, הוא קיבל מאדם הראשון. יפה מאוד. וישלח ויביאהו, והוא אדמוני, עם יפה עיניים, וטוב רואי. ויאמר השם לשמואל, קום! מה אתה יושב? נכנס המשיח, מה אתה יושב? קום משחהו כי זהו. יוצא השמן המשחה מהקרן על הראש של דוד המלך, זהו, זה המלך, יפה מאוד. רבותיי, אומרים חז"ל במדרש, ברישיס רבו, פרשס סמך בו. כיוון שראש שמואל את דוד, שמואל ראה את דוד מול העיניים של האדמוני נתיירא. מה הוא נכנס לפחד? שופך דמים. אדמוני כמו עשיו. עשיו? עשיו? זה אדמוני? אומר לה הקדוש ברוך הוא, דוד, שמואל, הכל בסדר גמור, הוא אדמוני, אבל עם יפה עיניים. מה זה יפה עיניים? מה זה יפה עיניים? אומרים חז"ל סנהדרין. סנהדרין נקראים יפה עיניים. למה? אם עיני העדה נעלם, זה נקרא יפה עיניים. רבותיי, בא מגע, אותו דבר מופיע בשתי מקומות. מגע לעמוקס פרשת ואסחנון, אופן קוף צדיק א', ואותו דבר מופיע גם בספר ילקוס הראובנים. מה אומרים שניהם אותו דבר? כתוב במגלה עמוקס, סנהדרין גדולה הייתה של 70
אנשים. יש להם שני סופרים, אחד מימין הדיינים ואחד משמאל הדיינים, אז כמה הם ביחד? 72. ושתצרף אל 72, 23 של סנהדרין קטנה, כמה יש לך? 95. 95, כמה זה בגימטריה? יפה, יפה בגימטריה 95. אומר לה הקדוש ברוך הוא, דוד, אדמוי נהיים יפה עיניים. דוד המלך לא עושה שום דבר בלי סנהדרין. דוד המלך עושה רק אם יש לו יפה. מה זה יפה? 95, 72 סנהדרין גדולו ו-23 סנהדרין קטנו. אינך יפה רעייתי, אינך יפה עיניי רונים. אינך, כמה זה בגימטריה? אומרים חזל, אינך יפה רעייתי, אומרנו יפה בגימטריה 95, זה המידה. אינך יפה, אינך יונים, זה הסכנים, זה יסוד של סנהדרין. אומר המגל לעמוקס דובר ניפלו, ואותו דבר ביאלקוס הראובני, אומר דה לך שכוחות התאומה מספרם 95, והגימטריה של 95, שכנגד כוחות התאומה, הם כנגד כוחות הקדושה של סנהדרין. וכוחות התאומה נקראים בשם מאדים, מאדים בגימטריה 95. ברגע שהוא ראה אותו אדמוני, אם הוא ראה אותו אדמוני, אז מה הוא חשב? שהוא שייך לכוחות התאומה של המאדים, של התאומה. הוא אמר לה, הקדוש ברוך הוא, אדמוני, אבל לא של כוחות התאומה. אדמוני עם יפה עיניים. הוא עושה כל דבר על פי סנהדרין. אם הוא עושה הכל על פי סנהדרין, אז הכל כשר בשר וישר. אז מה הקדוש ברוך הוא אומר לו, דם לרוב שפכת, לא תוכל לבנות את בית המקדש. סימן שיש כאן סיבה אחרת. סיבה אחרת. מה הסיבה? אנחנו בעזרת השם בלי נדר נראה בשבוע הבא, אבל אני רוצה רק להוציא מכאן נקודה אחת. כשבא בלעם ומקלל את ישראל, מה? ודם חללים ישתה. דם חללים ישתה? מה הוא רוצה? הוא אומר לו בלק, לא הבנתי. אתה מקלל או מברך? מה זה דם חללים ישתה? אמר לו בלעם, אני מקלל. אמר, איך אתה מקלל? מה בגילתי אותם דם חללים משתה? אתה חושב שסתם קראתי להם דם חללים משתה? קראתי להם דם חללים משתה כדי שלכולם יהיה דם על הידיים. ואם לכולם יהיה דם על הידיים, אף אחד לא יוכל לבנות את בית המקדש. זאת הכללה. מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל? מה? אני רוצה שהבית מקדש יהיה משכון שיחרב. אני עושה שלא רק שיחרב, אלא שבכלל לא ייבנה. איך הוא לא ייבנה? אם כולם יהיה להם דם על הידיים, אם יהיה להם דם לרוב שפכת, לא יוכלו לבנות את בית המקדש. אם לא יוכלו לבנות את בית המקדש, אין בית המקדש. הוא אומר לו, בוא לו, כל הכבוד לך. קיללת אותם שמה? שלא יהיה בית המקדש. ועל הדרך איפה זה יעשה? איפה יהיה דם חללים ישתה? שהוא יהרוג את האומות שלנו, את המון, ומואב, את הקני, את הכנזי. אז בירכת אותם שלא יהיה בית המקדש, דרך מה? כדי שלא יהיה אומות העולם. מה הוא אומר לו? ויאמר בלק אל בלעם, תגיד, אתה בסדר? גם קוב לא תיכוונו, אתה קיללת אותו שלא יהיה בית מקדש, למה? שכולם רוצחים עם דם על הידיים ולא יהיה בית המקדש? אבל מה עשית? גם ברך לא תברכנו, בירכת אותם שיהרגו את כל האויבים. איך אתה? אתה בסדר אתה? שיהיה בית מקדש רק שלא יהרוג אותנו. תגיד, אתה בסדר אתה? אדון בילום. יוצא שמה? שכל מה שהוא רצה שלא יהיה בית המקדש. וזה ההפך קרה. קדוש ברוך הוא ברוך השם, הפך את הכללה לברכה ובנה לנו את בית המקדש. מה קרה בסוף שבית המקדש נחרב? כי הקדוש ברוך הוא לקח את בית המקדש כמקדש ולקח אותו כמשכן ויוד הוא לקח את בית המקדש והמשכן כערבון, לכן הקדוש ברוך הוא אומר, משכנותיך ישראל, לקח אותם כמשכון. למה? כי הקדוש ברוך הוא מחלה את זעמו על עצים ואבנים ולא מחלה את זעמו על עם ישראל. אלה הדברים שלמדנו כאן. בעזרת השם, בשבוע הבא, צום 17 בתמוד. כולנו בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יעזור שלא נצטרך לצום, והתענית הזאת תהפוך לששון ולשמחה ולמועדים טובים. אבל על הצד, שחס וחלילה נצטרך לצום, כולנו צריכים לדעת שהיום הזה של 17 בתמוד הוא גם יום החתונה של רות ובועז, כי משכה וחתם סופר, הוא יום גדול לעם ישראל, שכל אחד מאיתנו יעתיר בתפילה לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא ישמע לתפילותינו, ונזכה לראות בבניין בית הבחירה במהרה בימינו, אמן ואמן.